בוקר טוב. בוקר טוב. שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 28/7/26, אני במפגש שלישי עם אלוף במילואים, חבר הכנסת לשעבר, פרופסור איציק בן ישראל, במשרדו שבאוניברסיטת תל אביב. במפגשים הקודמים שמענו את הסיפור מהילדות, דרך הגיוס לצבא, מלחמת יום הכיפורים ועד מלחמת לבנון הראשונה. איציק, הגענו מלחמת לבנון. ספר על סיפור תקיפת הטילים, בבקשה. טוב, דיברנו בפעם שעברה על איך בעקבות הלקחים שהפקנו במלחמת יום כיפור, יותר נכון מהכישלון של מלחמת יום כיפור, שאני מדבר על חיל האוויר, של אי השמדה מיד בהתחלת המלחמה של מערך טילי הקרקע האוויר של המצרים והסורים, איך הפקנו את הלקחים מהכישלון הזה, ובנינו מערכת אחרת לגמרי, שהרעיון המרכזי שלה זה סגירה בזמן אמיתי של החוג בין התכנון למודיעין לתקיפה. לא מתכננים, מורידים פקודות, מחכים שהטייסים יחזרו, עושים להם תחקיר, לפי זה מתכננים את הגל הבא, שולחים עוד פעם מטוסי צילום לדעת איפה לעשות, כל זה זה קבועי זמן של יממות. במקום זה, איך הכל בזמן אמיתי, כי למדנו ביום כיפור שהמודיעין משתנה בזמן אמיתי, הסוללות זזות, נעות, משנות את מקומם, ואתה צריך לתפור את כל המערכת שתדע לעקוב אחרי זה, וכל עוד המטוסים באוויר, לשנות להם את המטרה ולתקוף את המטרות החדשות. וסיפרתי על הסיפור הזה של התא המיוחד לשליטה מרכזית שהקמנו, זה ביוזמה של אביהם סלע, כשהקמנו את זה הוא היה רב סרן, אבל עכשיו בסיפור שלנו ב-82 הוא כבר רמ"ח מבצעים של חיל האוויר. אני ושני החברים שלנו ממכון ויצמן, שיחד איתנו קיבלו גם את פרס חיל האוויר על העניין הזה ב-76. אנחנו מגיעים ל-82, הסיפור הוא כמובן לא סוריה, הסיפור הוא פתחלנד, השטח שעליו השתלט ארגון הטרור הפלסטיני של הפתח בראשות ערפאת, שיורה על יישובים שלנו, מזכיר לנו את מה שקורה פה לאחרונה, אבל לא חיזבאללה אלא הפלסטינים, ומסיבה כזאת או אחרת מדינת ישראל מחליטה לא להבליג עוד, ואנחנו תוקפים את פתחלנד, שזה נגרר אחר כך למהלך רחב יותר של בעצם כיבוש חצי מלבנון, כל דרום לבנון, כביש דמשק לבנון דרומה, קיטור כל הרצועה הזאת, שבסופה כולנו יודעים, עולים ערפאת ועוד איזה 5,000 אנשי פתח על אוניות, ונוסעים לתוניס, עד לפרק הבא של העימות בינינו. בתוך הסיפור הזה, הפתחלנד ממוקם בדרום לבנון, בעיקר באזור שנקרא הבקעה, ששם יושבים כוחות סורים, שהשתלטו בזמנו על לבנון, רק על החלק הזה של הבקעה. מאוחר יותר, אם נגיע לזה, נספר גם את הסיפור של שאר ההשתלטות שלהם על לבנון. וכשיושבים כוחות סורים, זה אומר יחד עם סוללות טילי קרקע אוויר. וכשאנחנו נלחמים, המטרה היא לא מלחמה בסוריה, המטרה היא אנחנו מול הפתח, אנחנו נלחמים מול הפתח בפתחלנד, לידם יש סורים, ובאזור יש סוללות טילים, שכמובן יורות על מטוסנו כשאנחנו חודרים לפגוע ואין פה איזה סידור רגע, אל תראו עלינו, אנחנו באים לפגוע בפתח ולא בכם. ובמסגרת הזאת מוחלט על ידי השלטונות, הרמטכ"ל, שר הביטחון, הממשלה, שאנחנו בשביל לאפשר את היעילות, את התקיפה שתהיה יעילה לקרקע, אנחנו חיל האוויר נשמיד את מערך טילי הקרקע האוויר של סוריה, שהוא מגן על הכוחות בבקעה. מבצע נקרא ארצה ב-19, וכמובן, כמו שהתאמנו בשנים שלפני זה, כמו שסיפרתי, התא שליטה המרכזי הזה בפיקודו של ראש מדור א' במחלקת מבצעים, רב סרן יצחק ז'טלני, הוא זה שמנהל את התקיפה. אנחנו רגילים לזה
התכנון נעשה על ידי כל מיני גופי תכנון, אבל בסוף המלחמה עצמה מנוהלת על ידי מפקד חיל האוויר. אז זה נכון שראייה כללית, הוא יושב בבור בתא של מה שאנחנו קוראים רמשל"ט, ראש המרכז שליטה, יושב בתא הזה ומנהל את המלחמה ככה מלמעלה, מתעסק בפרטים אפילו של ניהול המלחמה באוויר, לא על הקרקע, כי ברגע מסוים, אני תכף אספר את הסיפור, כשהסורים הבינו שאנחנו משמידים להם את הסוללות טילי קרקע אוויר, אז הם הכניסו פנימה מטוסים להגן על כוחותיהם, ואז היו הרבה מאוד, במקביל לתקיפה, אוויר קרקע, הרבה מאוד אוויר, קרבות אוויר, בין מטוסים סוריים למטוסים ישראלים, ואת חלק האוויר מנהל אחד, זה מפקד חיל אוויר, מהבור של חיל אוויר, ובבור של חיל אוויר זה בור כזה מחדר מתחתיו, זה החדר שבו מנהל ראש מדור, רב סרן, תסלח לי שאני אומר, נראה לי המשימה יותר חשובה באותו זמן, את התקיפת אוויר קרקע להשמדת מערך טילי הקרקע אוויר הסורים, פעם ראשונה בקנה מידה רציני מאז מלחמת יום כיפור, שבו פעם ראשונה יכולנו לבחון את כל הדברים שפותחו, החל מהלוגיקה בכלל של הכל בזמן אמיתי נסגר, דרך כל הכלים שמשרתים את זה. אני אומר לך, מודיעין בזמן אמיתי, אז תשאל אותי מאיפה המודיעין, איך הוא מגיע בזמן אמיתי, זזה סולה מכאן לשם, איך אתה יודע שהיא זזה? אז כל מה שצריך לפתח למודיעין, החל מלינט, מודיעין אלקטרוני, אלקטרוניק אינטליג'נס, זאת אומרת, כשמפעילים את המק"מים, אז אתה צריך להקן אותם. מאקנים אותם או על ידי תחנות אצלנו על הקרקע, או על ידי מטוסים שיש להם יכולת, מטוסים שזה המשימה שלהם, לא מטוסי קרב. מאקנים את השידור וסוגרים את כל המעגלים בזמן אמיתי, מל"טים למודיעין. לא היה לנו עוד כמו היום מל"טים לתקיפה, מטוסים ללא טייס, גם קראנו להם מזל"טים, מטוסים זהירים ללא טייס, מזל"טים שהם משדרים את המודיעין, לאן הם משדרים? לא כמו שהיה ביום כיפור, שמטוסי הצילום בכלל צילמו עם מצלמות עם פילם, שהיה צריך לפתח אותו ולאבד אותו ולפענח אותו, אלא בזמן אמיתי הוידאו יורד, ומגיע לתא השליטה הזה, או ליתר דיוק, מאחורי התא השליטה הזה יש כמה חדרים בבור, שמאבדים בשבילו את האינפורמציה, אז בצד המודיעיני קוראים לחדר הזה צמה, שם צוות מאמץ אופרטיבי, או צוות מאמץ עיקרי, תלוי את מי אתה שואל, ושם מעבירים את המסקנות מהתמונות שיורדות בווידאו למסכי מחשב. זה כבר לא מה שהיה פעם עם מברקים עם נ"צדיקים, מועברות ישר לתוך התא השליטה הזה, ושם על המסכים, אני דיברתי פעם שעברה, מצגים גרפיים, שנסענו למכון ויצמן, כי שמענו שהם הראשונים בארץ שקנו מצגים גרפיים, הם יושבים שם בתא הזה, התא הזה גודלו כחדר שלי בערך, זה הכל, מעט אנשים יושבים שם, המפקד ושלושה מח"טים קראנו להם, זאת אומרת, כל אחד הוא נקרא מח"ט כי הוא אחראי על השמדת חטיבת טילים, חטיבה זה 15 סוללות טילים, אז הוא מח"ט, המח"טים יושבים שם מול מסכים, ואנשים שצריכים לתת את המעטפת, כמו הלוחמה האלקטרונית, החיבור לתאי השליטה של חיל האוויר, כל הדברים הללו, כשצוות יחסית קטן, והוא מנהל את התקיפה בזמן אמיתי, זאת אומרת, תכננו מראש, הורדנו לטייסות, באנו, ועכשיו כמובן, כמו שקרה לנו ביום כיפור, הכל משתנה, נגיד לדוגמה, אתה מתכנן 3 גלים לתקוף סוללה מסוימת, כי אתה לא בטוח מבחינת החישוב של החקר ביצועים, שמטוס, מבנה אחד שיגיע לסוללה, הוא ישמיד אותה. אז זאת אומרת, יש מבנה שני ושלישי. עכשיו תאר לך שהראשון פוגע, המבנה השני הוא בדרך. הוא תוכנן להגיע דקה או 2 או כמה דקות אחרי הראשון, אבל הוא בדרך. מישהו צריך להגיד לו, המטרה שלך, אם היא הושמדה, ואם אתה יודע על זה, המטרה שלך הושמדה, קבל במקום זה מטרה אחרת, כי מטרה אחרת לא פגעו בה, אז צריך שם יותר כוח בשביל לפגוע בה. כל הדבר הזה זה מה שאנחנו קוראים שליטה בזמן אמיתי, וככה פעל המבצע הזה.
כשבמקביל לפעולה של התשל"ם, מפקד חיל אוויר עושה את ניהול אוויר האוויר במקביל. כמה הצלחת מבצע השמדת הטילים, מה שנקרא הרצב 19, השפיעה, או לא, אני אשאל אחרת, כמה הפעולה הקרקעית הייתה מותנית בהשמדת מערך הטק"א של סוריה? המבצע של הרצב 19 זכה לתשומת לב כמובן של כל הפיקוד העליון, הרמטכ"ל וכל האלה, כי הוא נחשב, כמו שאמרתי, א', זה טוב בכלל, תיקון שגיאה מיום כיפור, וב', נזכור רגע מה הייתה השגיאה. השגיאה, הכישלון ביום כיפור היה לא רק זה שלא הצלחנו להשמיד את הטק"א, אלא שהיא הצלחת הטק"א הובילה לכך שהפעולה הקרקעית על הקרקע נעשתה ללא הסיוע אווירי אפקטיבי, עד, כמו שהסברתי לפני 2 פרקים, עד לקראת סוף, אחרי הצליחה, שאז השמדנו את הטק"א וכן, חיל האוויר כן השתתף בסיוע אווירי, וכשהשווינו, זה ללא הכר, כן, שפועל הכוח הקרקעי עם סיוע אווירי אפקטיבי, הוא פועל בצורה הרבה יותר קלה והרבה יותר ברורה מבחינת התוצאות, במיוחד שכמו שאמרתי בלבנון השנייה, זה התגלגל לזה שכבשנו בסוף את כל חצי לבנון עד לכביש דמשק. כולנו ידענו את זה ולכן זה זכה לתשומת לב, ואם זה לא היה מצליח, יכול להיות שהיינו חוזרים עוד פעם על אותה חוויה נוראית שהכוחות היבשה על הקרקע צריכים לבצע משימה בשטח הררי מאוד בעייתי, זה לא מישורים ולא שטח הררי ואתה לא יודע מי מחכה לך מאחורי הגבעה, שטח הררי בעייתי ללא סיוע אווירי, זה היה כמובן נראה אחרת לגמרי. אני מזכיר שבאיזה 2 שבועות בערך פלוס מינוס כבשנו את חצי לבנון עד ביירות, עד כביש זה, והעלינו אחרי זה את ערפאת ואנשיו על האוניות. זה כמעט שלא יעלה על הדעת שהיה אפשר לעשות את זה ללא הסיוע האווירי שניתן, שהוא תוצאה של הסרת המכשול של טילי הקרקע אוויר. אם אני חוזר בכל אופן לסיפור עצמו של השמדת הטילים, מכיוון שאמרתי את זה נדמה לי גם פעם שעברה, מח"א היה עסוק באוויר אוויר, אז הרעלה שלו ישב איתי בטלפון. עכשיו אני, למרות שהייתי אחד מהבונים וזה, הייתי בדיוק בחופשה בין תפקידים, הייתי ראש ענף חקר ביצועים לקראת במעבר לתפקיד של ראש ענף במחלקת מחקר של מודיעין אוויר. אז בתוך התשל"ם הזה, בתור חקר ביצועים, הייתי מח"ט, כן? שם ישבתי ותמיד אחראי על השמדת אחת החטיבות, עשינו המון תרגולים על יבש, המון. אז אני, כל התרגילים האלה ישבתי, אבל עכשיו, שהגיע רגע האמת, אני פתאום, הפקודים שלי, זה שהחליפו אותי בחקר ביצועים, הם יושבים שם בין המח"טים להשמיט הזה, ואני כאילו בלי תפקיד. אז מה שסוכם זה שאני אשב על הטלפון, אני עמדתי בתא עם טלפון מחובר להרעלה של מפקד חיל אוויר, שאני אתאר לו מה אנחנו מצליחים לעשות, עד כמה אנחנו מתקדמים בהשמדת הטק"א, וגם מקבל ממנו דיווחים מה הם מצליחים לעשות בהשמדת מטוסי הסורים, ואני מעדכן את ג'טל מפעם לפעם, ואם צריך להתערב בעצות למח"טים. סלע עשה את זה בלי טלפון, הוא רץ מקומה לקומה, גם הוא, אין לו תפקיד עכשיו, זאת אומרת, תפקיד עצום היה לנו בבניין הכוח, בהכנת היכולות, אבל עכשיו מגיעים לרגע האמת, אנחנו כבר התקדמנו בינתיים הלאה. סלע רץ מלמעלה למטה וזה, ובאחד הריצות האלה עלה לו רעיון מבריק, באמת מבריק. התכנון שלנו היה ככה, יש כוח שהכנו, שאיתו אנחנו משמידים את הסולות טילים, עם רזרבות, כי אמרת לך, אתה לא יודע אם תפגע בפצצה הראשונה, ואחר כך יש עוד כוח שנכנס ומפציץ את הרכיבים שלהם, כדי שלא יוכלו גם לשקם את המערך הזה, זה הכל בתכנון. ברגע מסוים מתברר לנו, בזמן אמיתי הכל, כי הכל מחובר, מדווח ומקושר עם המחשבים, התברר לנו שאנחנו השמדנו את מערך הטילים הללו, וסלע בא לו איזה רעיון, למה שנכניס עכשיו עוד איזה, נדמה לי 100 מטוסים, אני לא זוכר את הסדר גודל כבר, פנימה לתקוף את הרכיבים שיצאנו
על האפס, מה שקוראים בכדורגל, כן? השמדנו מערך בכמה שעות בודדות, ולא נפגע לנו אף מטוס. זה לא מסוג הדברים, זה סמלי אולי, כן? אם היה נפגע מטוס אחד, זה עדיין ההישג היה נשאר גדול מספיק, אבל כשאתה על האפס, אתה אומר, למה לי לסכן עכשיו עוד מטוסים? אז הוא רץ למעלה, שכנע את מפקד חיל האוויר שניצח על המקהלה הזאת, דוד עברי, ובוטל המטס המתוכנן של השמדת הרכיבים, ובעצם סיימנו את המערכה הזאת עם השמדה מוחלטת של הטילים. הסורים, כמו שאמרתי, הבינו לפנינו שהושמד, אנחנו, לא היה לנו ביטחון, אוקיי, המק"מים, דרך אגב, גילינו את זה במלחמה הזאת, מכניס להם פצצה בין העיניים, מק"ם של סוללת טילים, אז הוא מתפרק, מתפוצץ, ואם נשאר איזה פידר מחובר לחשמל, אז אותה, האלינט שלנו מאוד רגיש, קולט עוד את הסיגנלים, היה לנו ממש ויכוח עם מרכז האלינט של 8200, בתוך כדי המבצע, אם הסולם חוסלה או לא. כי אומרים, אנחנו עוד קולטים שידורים של המק"ם משם. זה רק שידורים של זרזיפים כאלה, של המערכות שלהם היו מאוד רגישות, ולנו היה, בזמן אמיתי הכל, אתה רואה את הסרט, כן? חלק מהפצצות שאנחנו הטלנו, יש מצלמה בפצצה, והיא, כשהיא מתקרבת, התמונה שלה משודרת לטייס או לצוות שהטיל אותה, בדרך כלל זה לנווט דווקא, הנווט רואה שהיא הולכת למטרה, בעצם הרכיב העיקרי, המרכז ניהול אש, הוא רגע מטר ימינה או 5 מטר שמאלה, אז הוא יכול לתת לה פקודות מהמטוס. זה פצצה חכמה, מנוהגת כזאת. גולשת, וקצת שמאלה, קצת זה, והוא רואה בסוף איפה היא פוגעת, בדיוק של, אתה רואה בסרט, זאת אומרת, אצלנו בתשלם ראו שזה פגע בין העיניים של המק"ם, מהמודיעין עוד אומרים לך, אבל הוא עוד לא לגמרי מת, הוא גוסס, או לא יודע מה, הוא עוד משדר זה, ולוקח קצת זמן בשביל לצבור את הביטחון העצמי, ולהבין שזה ככה, אלפא, קראנו לזה אלפא, כשפוגם במטרה זה אלפא, האלפא היא אלפא באמת, ולא אלפא של שוויצרים, כי הטייס מדווח, אחרי זה כן הוא אומר, מטרה ככה וככה, מבנה זה וזה מודיע, אלפא. אלפא הוא באמת אלפא. ובסופו של דבר המערך באמת הושמד, ונרשם פרק חדש לגמרי בכל הסיפור הזה של המאזן בין טילי קרקע אוויר ובין מטוסי חיל האוויר. יצאנו מהמלחמה הזאת עם הרבה לקחים. אחד מהם היה כמובן שזה מה שפיתחנו פה של שליטה בזמן אמיתי, ואני כבר אמרתי, ואולי עכשיו זה יובן יותר טוב, אמרתי באחד הפרקים הקודמים, אנחנו יחידים בעולם. זאת אומרת, לא היה אף חיל אוויר בעולם שעשה מבצעי אוויר קרקע בסגירת חוג בזמן אמיתי. זה לא סתם מבצעים, זה מלחמה שלמה, כן? עם הרבה מאוד גיחות וזה, בזמן אמיתי. הבנו שזה באמת רכיב שכל התקוות שתלינו בו אכן התממשו, ולכן התחזק הביטחון שדה פה. זאת אומרת, אסור לספר לאף אחד, אפילו לא לבני בריתנו האמיתיים, האמריקאים. לא מספרים איך אנחנו הצלחנו לא לחזור על אותו מהלך שנכשלנו בו ביום כיפור, והסוף הוא ידוע. אנחנו סיפרנו להם את זה פעם ראשונה רק ב-91. זאת אומרת, אני קופץ לך איזה 10 שנים קדימה, התכוננו למלחמת המפרץ הראשונה. אני כבר הייתי אז, אולי נדבר על זה לחוד, הייתי אז רמ"ח מחקר של מודיעין חיל אוויר, ובמסגרת ההתכוננות, זה מלחמה יזומה על ידי האמריקאים, היה גם גנרל 4 כוכבים שנשלח לבור של חיל אוויר, למקרה שנצטרך להילחם ביחד, שהוא יהיה קצין התיאום בין הכוחות שלהם ובין הכוחות שלנו. זה כבר 91, אמרנו, הגיע כבר הזמן שאנחנו יכולים, במיוחד לאמריקאים, להראות להם, אם תהיה מלחמה משותפת, איך אנחנו מנהלים אותה,
וסיפרנו לו את זה, ופעם ראשונה שהאמריקאים השתמשו בשליטה בזמן אמיתי, בסגירת חוג בזמן אמיתי, דומה לשלנו, זה היה במלחמה השנייה ב-2003, במלחמת עיראק השנייה ב-2003, זה תיקח 2003, אצלנו זה היה מבצעים מ-76 נגיד, 5-6, אז אנחנו מדברים על 17. על 75 עד 2000 זה 25 שנה. 25. ועוד 3, אז כמעט 30 שנה, 25-30 שנה אחר כך, ייחודי לנו. היום כמובן זה סחורה עוברת לסוחר, כל אחד, כן, שיש לו, כל חיל אוויר מודרני, ככה הוא מבצע את התקיפות שלו. היום גם כמובן מחשבים, זה לא כמו שסיפרתי לך, כל המילה מחשבים, כן, המחשב שדרכו ניהלנו את כל הפעולה בתשלם, בבור, בתל אביב, המחשב ישב בנגב. כי המחשב של חיל אוויר שהיה אז באחד ממרכזי הבקרה בנגב היה פנוי. אז עם כבלים רצו האותות, אתה עושה משהו על הצג, זה לא פה, נעשה בין המסך למחשב שאצלי מתחת לשולחן, כן? או על השולחן לפעמים. אלא אז אתה עושה משהו על הצג, זה רץ בכבל לנגב, חוזר לצג, או כן, עם משהו אחרי החישוב, עולם אחר, טכנולוגיה אחרת, אבל הרעיון, היום זה הרבה יותר קל, הרעיון הוא אותו רעיון בדיוק. נגמרה מלחמת לבנון השנייה, אני מגיע הראשונה, ואני מגיע ללהק מודיעין אוויר, למחלקת מחקר, להיות ראש ענף, האחראי על הזירה, קראנו לה המערבית. הזירה המערבית, זאת אומרת מצרים ושאר העולם, היו שתי זירות, סוריה זה מה שהיו קוראים הזירה המזרחית והזירה המערבית. ביחד עם סוריה היה גם לבנון, כי מאוחר יותר סוריה בכלל השתלטה על כל לבנון, לא רק בדבר הזה, לא רק בבקה כמו שקראנו. אז אני זה, והצד הבא שלי הוא בכלל, אני מגיע להיות ראש ענף זירה מערבית, פחות או יותר עם הסכם השלום. כן, ב-81-2 נכתב פורמלית הסכם השלום, עוד שנה, שנתיים קודם זה כבר הולך לשם עם קמפ דיוויד, מה שקראנו. ובעצם אני רציתי לשם, כי מצרים, הזירה העיקרית לזה, עד שאני מגיע, היא בעצם זירה פחות חשובה, אבל כמו שאמר לי ראש להק מודיעין אוויר של אז, שקיבל אותי, ראובן אייל, תת אלוף ראובן אייל, אמר לי, זה יותר טוב דווקא להתחיל, לא מהזירה שהיא בחדשות כל רגע, אם אתה רוצה ללמוד משהו אמיתי על המודיעין, יותר טוב להתחיל דווקא משם, ואני עושה את התפקיד הזה. אני סיפרתי בהתחלה שלא רציתי לחתום והייתי חותם כל שנה, אז כל פעם זה, וכל פעם גם אני לא זוכר, אני סיפרתי בפרקים הקודמים שבמלחמת יום כיפורים, בגלל התחזיות שעשיתי שהתממשו, בגלל שחשבתי שה-SS6 הוא אחר ממה שהאמריקאים סיפרו לנו, נחשבתי כזה כחצי נביא כזה, יודע בככה, ושרציתי להשתחרר אז, קרא לי בני פלד, ואמר לי שאני אסור לי להשתחרר, אחרי, חתמתי שנה בהתחלה, ואחרי זה שרציתי פעם הבאה להשתחרר, אז הוא אמר לי, למה אתה רוצה להשתחרר? עוד בני פלד. אז אמרתי לו, כי אני, מאז שאני ילד, תמיד אמרו, זה יגדל, יהיה פרופסור באוניברסיטה, וגם הלכתי להיות עתודאי, ובגלל זה, כל המסלול הזה. ואז הוא אומר, בוא אליי לחדר, נדבר איתך ברצינות. יושב מולי ואומר לי, תגיד, חשבת פעם שאתה יכול להיות גם פרופסור וגם אלוף? אז אמרתי לו, אני לא יכול להיות אלוף. אז הוא אומר, למה? כי אני כולי אז הייתי עוד סגן, או סרן, שקיצרו את הפזם, נהייתי סרן.
בשבילי אלוף היחידי, אני בחיל אוויר, זה מפקד חיל אוויר ואני לא טייס, אז איך אני יכול להיות אלוף? לא יכול להיות מפקד חיל אוויר. אז הוא אומר לי, לא, מה רע בלהיות ראש אמ"ן? מה רע בלהיות, היה ראש מפעת אלוף, לא קראו לזה מפעת, קראו לזה ראש מו"פ, אבל הוא היה אלוף, שלמה ענבר. מה רע בלהיות ראש מו"פ? אם אנחנו נתכנן את המהלכים כנכונה, אתה בסוף תהיה גם פרופסור וגם אלוף. תכנן לי את כל התפקידים, הלך מהסוף, אמר אלוף זה או ראש אמ"ן או ראש מו"פ. בשביל להיות ראש אמ"ן צריך להיות לפני זה תת אלוף או רח"ט מחקר, או בשביל להיות ראש אמ"ן, או ראש להק מודיעין בחיל אוויר. בשביל להיות ראש מו"פ, צריך להיות, בשביל להיות ראש אלוף במו"פ, אתה צריך להיות לפני זה בתפקיד תת אלוף במו"פ, או להיות רמ"ח אמל"ח, אלופי משנה, רמ"ח אמל"ח. עשה לי את כל הזה אחורה, וכל 5 שנים שירות, 2 תחזור לאוניברסיטה, ושיום אחד תשתחרר, תוכל להצטרף כפרופסור לאוניברסיטה. זה בדיוק מה שקרה. אני מכל התפקידים שהוא רשם בכל שורה של דרגה 2-3 תפקידים, תמיד 1 או 2 מהם עשיתי, ורק את אלה, ולא אחרים. ובסוף חזרתי לאוניברסיטה, כי באמצע היה לי כל פעם שנים בזה, וחזרתי לאוניברסיטה לעשות את המשך הדרכי. אז אם אני מדבר אחרי 82, אחרי שלג, יצאתי ב-83 להשלים את התואר השני בפיזיקה. קיבלתי 2, למעשה הייתי כמו כל פעם, שקיבלתי 2, אחרי שנה חזרתי, כי קרה משהו וזה, צריך אותך עכשיו פה, צריך אותך שם, אז, אבל ב2 האלה, תוך איזה חודש בערך, זה מהזמן שהייתי צריך בשביל לסיים את התזה בפיזיקה, ואז קרה אירוע שהסיט אותי למחוזות אחרים, וזה, עליו נדבר אולי בפרק הבא. באתי לאוניברסיטה, אני יושב בחדרי באוניברסיטה, השנה היא כבר 83, אני אחרי התפקיד בלהק מודיעין אוויר, אני יושב באוניברסיטה, נפתח את הדלת, נכנס בן אדם, ואומר לי, בגדים אזרחים, למרות שהוא היה תת אלוף, אומר לי, אתה לא נפגשנו אף פעם באופן אישי, אבל אולי אתה מכיר את שמי, קוראים לי יואל בן פורת, אני הייתי מפקד 8200 במלחמת יום כיפור. עכשיו הוא היה באמת מפקד 8200 במלחמת יום כיפור, הכרתי את שמו, אבל לא היה לי יחסי עבודה איתו, אני ביום כיפור הייתי סגן, והוא מספר לי את הסיפור הבא. הוא, כ3 ימים לפני מלחמת יום כיפור, כמובן כל המודיעין הישראלי עסוק בשאלה מה זה כל התנועות האלה שהמצרים והסורים עושים ומה הם רוצים לעשות, תרגיל או מלחמה, וגם 8200 זה לב הצי"ח שלה, מה הם רוצים לעשות, ועובדים סביב השעון, לא ישנים, לא כלום, וזה 3 ימים לפני המלחמה, הוא מיירט ידיעה שבה השגריר, הוא הכוונה 8200, מיירט את ידיעה שבה השגריר של עיראק, עיראק כבר נשלטת דרך אגב יום כיפור על ידי סדאם חוסיין, השגריר העיראקי של סדאם חוסיין במוסקבה מדווח, הוא חוזר עכשיו מתדרוך של הקג"ב, יש ברגע זה מתנהל במצרים תרגיל, הוא יהפוך ב6 לאוקטובר למלחמה. אתה מפקד 8200, 3 ימים לפני המלחמה, מקבל כזאת ידיעה, תזכור שקג"ב זה לא סתם ארגון מודיעין זר שמדווח, אלא היה לסובייטים כמעט לכל סגן אלוף בצבא המצרי והסורי, יועץ צמוד אליו, שהוא סובייטי. זאת אומרת, הם יודעים בדיוק מה הצבא הזה עושה, אי אפשר להסתיר את זה מהם, והוא מדווח שזה מלחמה. אז יואל עושה מה שכל מפקד 8200 יעשה, מוריד מיד פקודת כוננות לכל החיילים, היו יחידות ההזנה ואיסוף לאורך הגבול, ללכת עם נעליים גבוהות וקסדות וכל הדברים מהסוג הזה, והוא מושיב את הרעלה שלו בצד, לא היה אז טלפון סלולרי.
ולמצוא מישהו בטלפון זה לא בטוח שאתה מוצא אותו, תדאג שאתה תופס את ראש אמ"ן ומוודא שהידיעה הזאת, שעכשיו סיפרתי לך עליה, היא הגיעה אליו, שראש אמ"ן קרא אותה, ואחרי כמה דקות ראש אמ"ן בטלפון אומר לו, מה אתה מתרגש שואל? יש שם הרבה דברים שאתה לא יודע. זה מה שהרוסים באמת חושבים, אבל גם הם, יש דברים אז יואל אומר לו, מה אני לא יודע, אני משתתף כל הזמן בערכות מודיעין, בזה אני יודע, אומר, אני אתן לך דוגמה. השגריר הזה הוא פנטזיונר ידוע, הרי זה לא התפקיד של 8200 לעקוב אחרי התיקים האישיים של האנשים בעיראק. יש גופים אחרים באמ"ן שעושים את זה. הוא פנטזיונר ידוע, לא סתם, עם תעודות. מה זה תעודות? הוא היה מאושפז בבית משוגעים. מה אתה רוצה יותר כן, שואל, המקור אמין, לא אמין, מה? אחרי כמה כאלה דברים שהוא לא ידע באמת, ושראש אמ"ן מספר לו, הוא מבטל את פקודת הכוננות שהוא נתן, וחוזר לחיים הרגילים, ואז שפורצת המלחמה הוא במשבר נפשי עמוק, שלא התאושש ממנו אם תשאל אותי עד סוף חייו, הוא נפטר גם לדעתי בסוף כתוצאה של שברון הלב של האירוע הזה, כשהוא מאשים את עצמו, שבגלל שהוא בקלות נתן לראש אמ"ן לשכנע אותו שהוא לא יודע מספיק, בגללו חלק מהעבדות הנוראיות שהיה לנו בשלושה ימים הראשונים של המלחמה, זה על המצפון שלו. והוא הולך כולו אפוף רגשות אשם כאלה, ושואל את עצמו, איך בעצם ויתרתי כל כך בקלות? למה לא, במילים שלו, בן אדם מאוד ציורי, למה לא הפכתי את השולחן? ואז הוא ועדת אגרנט, ובוועדת אגרנט מוציאים לא למה טעו, אלא מי טעה, כן? ראש אמ"ן אמר ככה, הערכת מחקר אמר ככה, כן? כולם העריכו שזה מלחמה בסיכוי מאוד נמוך, זה תרגיל, ומי טעה, ואת אלה שטעו העיפו מתפקידם. כל אחד שלחו אותו למשהו אחר, אבל לא, ככה אומר לי יואל בן פורת, כשהוא נכנס לחדר שלי באוניברסיטה, אבל לא בדקו למה טעינו כולנו. מה זה? כן, היום אתה שואל אנשים, אז אומרים, הם טעו כי היה להם קונספציה, וזה סתם מילים. כל איש מודיעין שעושה הערכה, יש לו בסוף קונספציה. רק לפעמים היא שגויה, לפעמים היא נכונה. אתה רוצה לדעת למה טעינו, אתה צריך למצוא סיבות אמיתיות לדבר הזה, לא טעינו כי מה? כי רצינו לדבוק במשהו לא נכון, אם היינו יודעים שזה לא נכון, לא היינו טועים. אז הלכתי לראש, ככה מספר לי יום בפורט, מיד אחרי שהעיפו את ראש אמ"ן זעירה מתפקידו, הלכתי לראש אמ"ן שהחליף אותו, ואמרתי לו, חייבים לעשות איזה צוות תחקיר אמיתי באמ"ן, למה כל כך הרבה אנשים טעו. היום, אם אתה פוגש אנשים ששירתו אז באמ"ן, אז הם יגידו לך, אני חשבתי אחרת, זה ככה תופעה אנושית ידועה. אבל כשוועדת אגרנט חיפשה מי באמת חשב אחרת, היא מצאה איזה סגן בקמניה של פיקוד דרום, אדון סימנטוב הידוע, כן? הוא היחידי שחשב שזה לא תרגיל, זה מלחמה, והציק למפקדים שלו עד כדי כך שכמעט הדיחו אותו. מעליו לא מצאו אף אחד. איך זה יכול להיות, אומר לי יום בפורט, שכולנו טעינו? אז אמר לי ראש אמ"ן, הראשון שבא אחרי הזה, אמר לי, תראה, העיפו לי את כל צמרת אמ"ן, את ראש אמ"ן, את רח"ט הזה, העיפו את כולם, באמת עד לרמה של ראשי ענפים בחטיבת המחקר. עכשיו יש לי משימה לבנות את אמ"ן מחדש, אני שם איקס על העבר, לא פותח יותר את הפרשה הזאת, כי תחקיר זה גם, אני אמרתי לך, אז למה אתה לא עשית, לא... תחקיר זה כאילו המשך הריב, מספיק עם הדבר הזה, אני בונה את אמ"ן מחדש, דף חדש, לא רוצה לעשות תחקירים על העבר. וראש אמ"ן אחריו עם אותה גישה, ועכשיו יש ראש אמ"ן חדש, עכשיו זה 83, 10 שנים אחרי המחדל של יום כיפור, ראש אמ"ן חדש. מי זה? אהוד ברק. הוא לא אכפת לו, הוא היה במלחמה, הוא היה שריונר, אז... לא אכפת לו מה ימצאו, אין יותר אצלו את החשבונות של
מי אמר מה, למה וזה, והוא מינה אותי. הלכתי אליו, הוא מינה אותי, אני מופיע עכשיו פה אצלך בתור עוזר ראש אמ"ן למתודולוגיה. תת אלוף, עוזר ראש, יום בן פורת, 10 שנים אחרי 8200 ויום כיפור, עוזר ראש אמ"ן למתודולוגיה, הוא מינה אותי לעשות תחקיר. תחקיר לא מי אמר מה, למה זה, ועדת אגרנט עשתה לא רע, אלא למה. למה קבוצה כזאת גדולה של אנשים אינטליגנטים, ואת חלקם אני הכרתי באמת אינטליגנטים, למה הייתה ככה? בדיעבד זה נראה ממש כמעט בלתי מובן, הדבר הזה. ונתנו לי את כל ארכיון אמ"ן, ממשיך להיות בן פורת ומספר לי, ושכנע ראש אמ"ן, אהוד ברק, את ראש המוסד, אני כבר לא זוכר מי זה היה ב-83, חופי נדמה, שכנע אותו לתת גם את כל ארכיון המוסד, שמו לי את זה בכמה חדרים בצריף בבעד גלילות, שזה 10 דקות נסיעה פה מהאוניברסיטה שלך, שמו את זה שעה, ואמרו לי, בבקשה, תעשה תחקיר. עכשיו הוא מגיע, הוא רואה, הכל זה, לא היה מחשבים ב-73, אז הכל זה בנייר, מה שיצא מהטלפרינטרים, מה שקוראים בשפה המקצועית עד היום באמ"ן, נרות, כן? אני דרך אגב, שראיתי את הניירות האלה, הבנתי למה קוראים לזה נרות, פעם ראשונה בחיים. אתה יודע למה? הטלפרינטר היה מספר את ההודעות שהוא מוציא, אז הוא היה כותב נאמבר 6, 7, הנאמבר היה כתוב NR. NR נקודה, זה צרפתי, היצרן של הטלפרינטרים אז היה צרפתי, אז זה נרות. קופסאות קרטון בגודל כזה, שבתוכם יש ניירות מהטלפרינטרים, ועל הקופסה כתוב המקור, ובאיזה יום זה, ולפעמים מאיזה שעה עד איזה שעה, כי היו מקורות שהיה להם הרבה. זהו, עכשיו יש לך כמה חדרים, תסתכל על החדר הזה, איזה 6 כאלה, מלאים בקופסאות קרטון, אלפי ידיעות, עשרות אלפי ידיעות. תחקור בבקשה מה היה. כולל השקלוטים מהמקומות שהיה בהם הקלטות. בחלק מקומות אצל הרמטכ"ל, בזה היו הקלטות. כולל ההקלטות, כולל הפרוטוקול וההקלטות של ועדת אגרנט, שגם זה היה הכל. כך תחקור. חזרתי לראש אמ"ן, זה כל זה הוא מספר לי באוניברסיטה, ואמרתי לו, הוא מספר יום בן פורת, אמרתי לו, אני צריך איזה 40-50 איש מינימום, לעבור על כל החומר הזה, אם אתה רוצה שנגמור תוך איזה חצי שנה, אחרת זה לא... אז אמר לי ראש אמ"ן, זה אין לי. את החומר אני אתן לך, אנשים שיש להם את הסיווג, וזה, יש שם מקורות, יש גם מידור פנימי בתוך גופי המודיעין, אתה לא צריך לדעת, אתה עובד על מחקר סוריה, אתה לא צריך לדעת מי המקורות במצרים, כן? וזה שם הכל, הניירות המקוריים, אתה רואה את הכל. אז צריך סיווג מתאים, אז זה צריך להיות קצינים בכירים. מאיפה יש לי 50 קצינים בכירים שאין להם עכשיו תפקיד שאני יכול לתת לך? אין כאלה. יש אולי כמה, הנה למשל, נתן לו את הדוגמה שלי, כי אנחנו הכרנו, הנה איציק בן ישראל הוא עכשיו בלימודים. אז כך כאלה שבלימודים תאסוף כאלה, בסוף הוא אסף איזה 5 כאלה. הוא צריך לאסוף 5, והתחיל פרק משמעותי מאוד בחיי, שינה לי את החיים, אני מוכרח להגיד, שתחילתו בצריפים, בגלילות, עם הארגזים האלה, שחוקרים את למה טעו במלחמת יום כיפור. איך מתחילים כזה פרויקט של תחקיר, שהוא 10 שנים אחרי המלחמה, כבר אנשים לא זוכרים בדיוק מה היה ומה לא, אני מזכיר, זה לא תחקיר אמיתי כזה במובן הזה, אבל לפחות מהחומר הכתוב, וכמויות כאלה ענק של חומר, איך אתה מתחיל? אתה לא מתחיל לקרוא כרונולוגית, כי את לא תגיע לכלום. אז התחלנו מכמה סוגיות, אמרנו, רגע, הגרסה הנפוצה בציבור זה שהתחלנו מהשאלה הזאת. אתה מלא שאלה ואתה חופש בחומר עימותים או הפרחות לשאלה. זה לא אני קורא ויודע מה היה, אלא נעלה השערה ונראה בחומר אם הוא מפריך או מאמת אותה. אז התחלנו מהשאלה הבאה. לפי האגדה הנפוצה בציבור, הפעם הראשונה שהודיעו לצה"ל שהולכת להיות מלחמה, זה בלילה שבין יום שישי ליום שבת שבו פרצה המלחמה, הודעה מימן שאומרת,
מחר, כנראה בהודעה הראשונה היה כתוב ב6 בערב, זה גם שאלה מעניינת שבדקנו מאיפה בא 6 בערב, כי הוא לא בא מהמקור. הודעה שאומרת, תרגיל תחריר 41, שמתקיים ברגע זה במצרים, יהפוך מחר למלחמה. האם זה הפעם הראשונה, עכשיו הידיעה הזאת מה מקורה? מקורה המקור שהיה לאמן אז זה היה סודי, רגיש, רק מתי מעט ידעו על קיומו. המקור, אשרף מרואן, שהיה מילא תפקיד כמין עוזר לענייני מודיעין בלשכת הנשיא סאדאת, במצרים זה מדינה מתוקנת, שם הנשיא עושה הכל, זה לא עושים ואחרי זה מדווחים לו או לא מדווחים לו. המקור הזה הוא נפגש בחוץ לארץ עם הקצה שלו, אבל הצטרף לקצה, לקצין המפעיל אותו מהמוסד, הצטרף ראש המוסד בעצמו, אברהם זמיר, וזמיר ישב איתו כמה שעות, הבין את הדבר הזה, בערב הוציאו את המברק, והמברק הזה התגלגל למה שאמרתי לך עכשיו, שמחר תפרוץ המלחמה. אבל יואל בן פורת יודע אישית ש3 ימים קודם כבר היה לו את הידיעה עם העיראקי הזה. אולי יש עוד כאלה. אולי הם איכשהו עבדו במערכת או טעו בהם בגלל, למשל, מעניין העיראקי, טעו כי הוא היה מאושפז בבית משוגעים. בדקנו אז, דרך אגב, את הסיפור של האשפוז, ומצאנו לו, הבנו אותו. השגריר הזה, הוא היה אחד מהקבוצה של סדאם חוסיין, שהתחילה לחפש את השלטון. כן, סדאם חוסיין תפס את השלטון בכוח בעיראק. וסדאם חוסיין, כשהיה מישהו חותר תחת שלטונו, אז היה מזמין אותו לשיחה ויורד בו. באופן אישי הוא היה יורד בו. היה בן אדם מאוד אכזרי. אבל השלטון הקודם היה קצת יותר, נקרא לזה, נאור, וכשהיה גורמים שצריך להיפטר מהם, אז בהתאם למיטב המסורת הסובייטית, למדו את זה מהסובייטים, את החשובים שבהם היו מאשפזים בבית משוגעים. אז ככה השפזו את השגריר, לא כי הוא היה באמת משוגע. וכשסדאם חוסיין תפס את השלטון ונעשה שליט בעיראק, אז הוא הוציא את החברים שלו, והחבר הזה, אחד הטובים, שלח אותו להיות התפקיד אולי הכי חשוב בעיראק, להיות שגריר בברית המועצות, שאז היא הייתה התומכת של עיראק. אז לא משוגע ולא סיפורים, כן? אבל יכול להיות שהיו עוד כאלה ידיעות, בואו נראה לחפש אותם. למשל, מה פתאום יצא ראש המוסד בעצמו לעשות תחקיר למקור, לאשרף מרואן? הרי, מה, הוא ידע מראש שהוא הולך להגיד לו שתהיה מלחמה? אז זה מובן, כן? אז אני בעצמי רוצה לבדוק שלא טועים פה. או מה? מתברר שככה, היה לאשרף מרואן יכולת להעביר לנו איזו הודעה בצורה מוצפנת של מילה אחת, פחות או יותר. והיה מילון מוסכם בינו ובין המוסד שלנו. אם הוא אומר את המילה הזאת, אז המשמעות היא ככה. ואם הוא אומר את המילה הזאת, המשמעות היא ככה. בראש הרשימה עמדה המילה כימיקלים. אם הוא אומר כימיקלים, המשמעות היא imminent war. אני אומר את זה באנגלית כי זה היה ככה כתוב במילון הזה. מלחמה מיידית. ואם יום אחד הוא ידווח כימיקלים, דהיינו מלחמה מיידית, אז יש איזה סידור שהוא צריך להפעיל, כי זה לא פשוט בזמן הזה לצאת עכשיו ממצרים, להיפגש עם המפעיל שלך במוסד. יש איזה סידור, הוא מפעיל את הסידור הזה, יוצא ומסביר, מפרט מה פירוש ה-imminent war הזה, מסביר את זה לקצה. אז הוא שלח את ה-imminent war הזה, את המילה כימיקלים, גם 3 ימים לפני המלחמה. בעצם ההתראה המודיעינית על מלחמת יום כיפור, מאותו מקור שבסוף גרם לנו להבין שזה מלחמה, הגיע יומיים לפני זה, זאת אומרת 3 ימים לפני המלחמה. יומיים לפני ההתראה המקובלת. אז בואו נתחיל רגע לראות מה קרה לה. הפיצו אותה, לא הפיצו אותה, לא מצאנו זכר להפצה.
הייתה צריכה להיות מופצת. אז עלה בראשו של יום מפורט, שהיה בן אדם מאוד יצירתי, אולי אלי זעירה וראש המוסד, אולי הם הסתירו את זה, זמיר. אולי הם הסתירו את הידיעה הזאת, כי זה פוגע בכל הזה שלהם, כן? כבר יומיים קודם היה להם התראה מהמקור, המקורב. חיפשנו בפרוטוקולים של ועדת אגרנט, זה לא כתוב. הנה לך הוכחה שהם הסתירו. לקח עוד קצת זמן לחפש והתברר שלא. הם לא הסתירו ולא כלום, אלא כל המקור הזה היה כזה רגיש, שאחרי שהם למשל סיפרו את זה לוועדת אגרנט, כן? הם ביקשו למחוק את זה מהפרוטוקול. שלא, כי עדיין, הרי בסוף גם הוא, לגרסת המצרים הוא התאבד, אבל הוא כנראה התאובד. זאת אומרת, הם כנראה הרגו אותו, ולא רצו שזה יקרה. בכל אופן, לפני עוד שמצאנו שזה לא, העובדה היא אבל שהיה עוד ידיעה כזה, והיו עוד כאלה. אני מצאתי אז בתחקיר הזה שם, מצאתי עוד כמה, שזה לא המקום עכשיו לספר את כולם, של ידיעות של מקורות אמינים וטובים, שמדווחים כמה ימים לפני המלחמה, שהתרגיל יסתיים ב6 לאוקטובר, ויהפוך להיות מלחמה. ולכל אחד מהם היה את הסיפור שלו, כמו שאני מספר לך כאן. בכל אופן, הם לא הסתירו, הם דיווחו על זה כמובן גם לרמטכ"ל, גם לשר הביטחון, גם לראש הממשלה. ראש הממשלה אפילו כעסה, כשהם דיווחו על זה, הם דנו בינם לבין עצמם, והחליטו שזה מצדיק את זה שראש המוסד ייסע בעצמו לתחקור, שהיה חלק מהנוהל, והוא נסע, וכשמדווחים לראש הממשלה, זה הוא כבר בשדה התעופה, מחכה לאישור שהיא תיתן לו, וכועסת עליו. למה חיכית עד עכשיו בלהגיד לי? זאת אומרת, לא הסתירו ולא כלום, עדיין זה לא שינה את התפיסה הכללית, וזה התחלתי להבין למה, רק בתחקירים האלה. מה פה שהתחלתי להבין? התחלתי להבין שיש בעיה, אני קורא לזה בלוגיקה של הסקת מסקנות. אתה במודיעין אוסף ידיעות. עכשיו, ידיעות, חלקן הן אמינות, חלקן הן לא אמינות, אין לך איזה חותמת משפנקה בד"ץ, שאומר לך, זה 100% אמין. גם אם זה מגיע מהמקור הכי טוב שאתה יש לך בעולם, בזה, יכול להיות שקרה משהו שהיווית את זה. אני יכול לתת לך דוגמה מניסיוני אחר כך, שהייתי רמ"ח מחקר. יום אחד, הסורים התחילו לעשות הכנות שנראות כמו מלחמה. ולא היה לנו שום מקור שאומר שהם הולכים למלחמה. אבל אתה לא יכול לבטל את זה. בסוף שנות ה-80, כן? אולי הם הולכים למלחמה. אז פונים לכל המקורות, מצייכים אותם, אומרים להם, אתם יודעים משהו, עשו את זה, עשו את זה, עשו את זה, והמקורות עונים, באופן מוצפן הם עונים, עובר דרך החיבור, דרך אלה ששוברים את ההצפנה, ומגיע דיווח אלינו, ששאלנו אותם, אם זה באמת מלחמה, אז צריך לא לבדוק מלאים בזה, צריך לסע. אז שאלנו כל מי שיש לו איזה נגיעה, האם בדקו את המלאים, האם הורידו את הרשתות, האם כל מיני כאלה דברים, וקיבלנו תשובה, בדקו, הורידו, כל הסימנים למלחמה, באמת ביד, דיון חירום אצל ראש אמ"ן, לפני שהוא כותב התראה להנהגה של המדינה שהולכת להיות מלחמה, ובדיון חירום מגיע באמצע הבן אדם האחראי על ההצפנות, הוא אומר, היה טעות בדיקודינג, בהצפנה, המילה לא נפלה מהדיקודינג. זאת אומרת, לא הורידו אותם להם, לא בדקו אותם להם, לא הורידו את הרשתות. אפילו דבר כזה יכול להיות. כן? שהכל בסדר, אבל טעות טכנית תקרא לזה, אבל זה יכול להיות. אז יש לך אבל ידיעות, עכשיו מהם אתה צריך להגיד, אוקיי, זה כל הידיעות שיש, עכשיו אני צריך להעריך מה יהיה. יכול להיות מלחמה, יכול להיות תרגיל, אולי משהו חצי, לא יודע, מבצע, יש כל מיני. איך אתה עושה את זה? כן? ואז שאלתי את עצמי, איפה, אני באוניברסיטה, כל אותו הזמן אני באוניברסיטה, כן? עכשיו אנחנו עושים את התחקיר הזה. חצי תחקיר, אני לא יודע איך תקרא לו. אני באוניברסיטה, איפה פה באוניברסיטה, או במדינת ישראל בכלל, יש אנשים
שבכלל נתנו דעתם על השאלה איך מקובץ של נתונים מוציאים מסקנות. מה הלוגיקה של הוצאת מסקנות? כן? אני למשל למדתי עכשיו, בפיזיקה לא אומרים לך איך יודעים, נגיד, יש לך פה, אתה רואה תמונה של איינשטיין על הקיר, הוא יום אחד בא ב-1905 ואמר, ניוטון, טעה לגמרי. הוא אמר שכוח המשיכה זה מכפלת מסות בזאת, חלקי המרחק בריבוע, אין בכלל דבר כזה. הוא אמר שהזמן זה דבר אבסולוטי, אם אני מודד זמן, אתה מודד זמן, עם אותו שעון שהולך באותו קצב, כן? זה אותו דבר. הוא לא חשב שהזמן בשביל מערכת אחת יכול להיות שונה, או הולך בקצב אחר. כשמערכת נוסעת אחת ביחד השנייה, הקצב לפי תורת היחסות משתנה. ניוטון לא העלה את זה על דעתו. עכשיו בא איינשטיין, זה הדוקטורט שלו, כן? ואומר, זה טעה ניוטון. עכשיו בפיזיקה, אומרים לו, אוקיי, השערה יפה, מותר להעלות השערות. זה לא רק מה שאתה רואה בעין, אתה מותר לך להעלות השערות אחרות. לבוא ולהגיד את הדברים המטורפים שלך, שהחלל הריק הוא מתעקם. איך ריק מתעקם? תגיד לי, אלוהים יודע. אבל מתמטית זה ניתן לתיאור מתמטי, שהחלל הריק מתעקם אם יש בו מסות, ולכן קווי השדה המדומיינים, כמו שיש לך מגנט, יש לו קווי שדה מקודם לקודם, גם לחלל הריק יש קווי שדה שאתה לא רואה אותם בעין, הם מתעקמים, ולכן אם גוף עובר ליד המסה, אז הוא נמשך אליה, לא כי יש כוח שמושך אותו, אלא כי הקווי השדה עקומים. השערה נהדרת, דוקטורט זה טוב, אבל עכשיו אתה צריך לפרסם את זה, ומישהו צריך לבדוק בניסוי, לראות אם זה מופרך או לא. תגיד, הם אמרו לו, אתה יכול להראות לנו איזה ניסוי, שנעשה את הניסוי, ואם יצא 6, נדע שניוטון טעה, או ההפך, נדע שאתה טעית. עכשיו, דיוק המדידה ב-1905 לא היה טוב לזה, אז איינשטיין לא היה לו ניסוי, אז עד עצם היום הזה, איינשטיין על יחסות לא קיבל פרס נובל. מי קיבל פרס נובל? הפיזיקאי הראשון, במקרה זה בריטי, שקרא את המאמר, שעלה לו רעיון מדהים, מבריק, איך אפשר לבדוק את זה, עשה את הניסוי, 1919, אנחנו מדברים 15 שנה אחרי הסיפור הזה, עשה את הניסוי, ויצא שניוטון טעה. אז מאז אנחנו כולנו יודעים שניוטון טעה. איינשטיין, אל תדאג, קיבל פיצוי פרס נובל על משהו אחר, כי הוא עושה המון דברים, אז הוא קיבל פרס נובל על משהו אחר. בכל אופן, הלוגיקה הזאת, שאני אומר לך עכשיו, לא לימדו אותי. כשלימדו אותי פיזיקה, לימדו אותי, כן, את הסיפור הזה, איך מצאו שזה וככה וזה, אבל לא אמרו לי, תראה, הלוגיקה היא, אתה רואה תופעה, אתה יכול להטיל ספק בהשערה שנובעת ממנה, למשל, אתה רואה התופעה הזה מתקרב לשמש, מותר לך להטיל ספק שיש כוח משיכה. בתנאי שיש לך השערה אחרת, שיכולה להסביר את אותו דבר, שאותה אפשר לבדוק בניסוי את ההשערה האחרת ולראות ניסוי מכריע, שאומר לך איזה אחד מההשערות היא הנכונה ולא. לא לימדו אותי את זה. איפה התעסקו בדבר הזה באוניברסיטה? במקום שנקרא פילוסופיה של המדע. כי יש לא פיזיקאים, אלא פילוסופים ששאלו איך קרתה, היסטורית, במאה ה-17 קרתה מה שאנחנו קוראים המהפכה המדעית. הלוגיקה המדעית הומצאה במאה ה-17. מי המציא אותה? קופרניקוס, גלילאו, ניוטון, כן? מה הלוגיקה המדעית אומרת? היא אומרת, זה התחיל מהשמש. אתה יודע, נכון, אם אני אשאל אותך, תגיד, השמש מסתובבת סביב כדור הארץ או הארץ סביב השמש? אתה מיד תגיד לי, הארץ סביב השמש. כי ככה לימדו אותך ואותי עוד בגן. אבל כל בן אדם, משחר קיום המין האנושי, ועד עצם היום הזה, יכול כל יום לצפות בשמיים ולראות את השמש מסתובבת סביבנו. איך אתה אומר לעזאזל שהשמש לא מסתובבת סביבנו, שאני רואה אותה כל בוקר, עולה במזרח ושוקעת במערב? אז אומרים לך ככה, אם זה השמש, וזה כדור הארץ, כדור הארץ מסתובב סביב השמש. אבל הוא גם מסתובב סביב עצמו. כשהוא מסתובב סביב עצמו, נגיד שזה אתה מסתכל על השמש, נראה לך שהשמש הולכת לכיוון הנגדי. אז בכלל, תדע לך, ההסבר הנכון זה, כדור הארץ א' הוא כדור. גם זה אני לא רואה, אני מסתכל, אני רואה שטוח. ב', הכדור הענק הזה מסתובב סביב עצמו, לכן נדמה לך שהשמש מסתובבת, ואפשר לעשות ניסוי, כמו שאדינגטון עשה, ולראות אם התיאוריה הזאת נכונה או התיאוריה הזאת נכונה.
וזה לוגיקה אחרת. עכשיו, היום אני כבר מבין שזה בגלל האבולוציה. האבולוציה הכניסה לנו למוח לוגיקה שגויה. אני יכול להמחיש את זה עם סיפור שאני המצאתי, משל, כן, של זה. תאר לך, עד לפני 13,000 שנה, בני האדם היו ציידים ולקטים. הם היו הולכים ממקום למקום ומחפשים אוכל, או לצוד או לקטוף מהעצים. רק לפני 13,000 שנה המציאו את הטכנולוגיה של החקלאות, והתחילה התיישבות קבע וכל התרבות האנושית שאנחנו מכירים. עכשיו תאר לך שיוצאת קבוצת ציידים ולקטים כזאת, בדרך כלל בראשות הזכר הכי גדול בקבוצה, כמה משפחות לחפש אוכל, ובחתיכת יער שלהם היא רואה פעם ראשונה בחיים, עד אז לא הגיעה החיה הזאת לחתיכת יער שלהם, אריה. אף פעם לא רואה אריה. עכשיו, לא מכירים את זה. יש שתי אפשרויות. או שזה חיה מסוכנת, אז מיד צריך לברוח, לרוץ חזרה למערה או לטפס על העצים. או ההפך, אולי זה חיה מהסוג של האיילים והצבעים שאני יכול לצוד ולאכול. עד שהם חושבים, זה ככה או ככה, האריה עושה מה שהאריות עושים, מתנפל עליהם וטורף איזה אחד או שניים. כל היתר כמובן בורחים. יוצאים אחרי כמה ימים רעבים, רואים עוד פעם אריה אחר. עכשיו, אבל כולם כבר ראו מה קרה עם האריה הראשון, אז מה הם עושים? אתה תגיד לי, באופן טבעי, אז הם בורחים, כי כבר ראו מה האריה עושה. עכשיו, שתאר לך שיש שם אחד פרופסור, למד גם פיזיקה, גם זה, אומר להם, במרכאות כמובן לא היה אז אוניברסיטאות פרופסורים, הוא אומר להם, מה אתם בורחים? מדוגמה אחת שראינו, אי אפשר לעשות כלל. אתה ראית דוגמה אחת, אולי ההוא היה פצוע, אולי ההוא היה רעב, או אולי, אני יודע מה, זה נראה לי מקשקש בזנב, או לא קשקש בזנב. זה, מדוגמה אחת אתם עושים כלל, מה קרה לגנים של הפרופסור? אריה אכל אותם, כי הוא היחידי שלא ברח, כן? אריה החדש, השני, אכל אותם. לא נשארו באבולוציה. האבולוציה בנתה לתוכנו בג במוח, שאומר, אתה תסמוך ללא הצדקה לוגית על הניסיון שלך. מה שראית עד היום, סיכוי גבוה מאוד שככה זה יימשך. למרות שלוגית, זה לא אומר כלום. אתה יכול לראות, ראו מיליוני ברבורים לבנים, עד שהגיעו האירופאים הראשונים באוסטרליה, ראו ברבור שחור, אמרו, זה לא ברבור, הוא שחור. לקח זמן להשתכנע שזה ברבור. זה שראית מיליונים זה לא הוכחה. עכשיו ככה אנחנו עושים ככה, היה תחריר 41 מלחמת יום כיפור. מה פירוש תחריר 41? היה קודם 40 תחרירים, כמעט כולם בוצעו, חלקם בוטלו ברגע האחרון. 40, מגייסים כוחות, 40 יום זה לוקח. מכל רחבי מצרים נגיד, מעלים אותם על רכבות, מביאים מהגבול עם לוב, מביאים את כולם לגבול איתנו, מחלקים אותו תצטיינות ליחידות שעשו, זה הכל לוגיסטיקה, עשו את המבצע הלוגיסטי, עמדו בלוז, והולכים הביתה, בעוד חודש לבוא לתחקיר הבא. 41 תרגילים. עכשיו מתנהל התחקיר 41, אתה שואל את המומחי אמן שהם עוקבים אחרי כל 40, מה זה? כמו שנאמר במברקים המצרים, תחריר 41 תרגיל. רגע, לא יכול להיות שזה מלחמה. יכול להיות, אבל אנחנו מכירים את התרגילים האלה, זה התרגיל. גם כתוב במברקים, זה המבצע העונה המצרי. כן? לבוא ולהגיד, לא, זה עונה וזה, לא חשבו. למה לא? אתה יכול, את אותה הלוגיקה המלאכותית, היא לא הלוגיקה הטבעית, שאנחנו מפעילים בפיזיקה, כן? אתה יכול להפעיל גם במודיעין, אם תכריח את האנשים לחשוב, לא כמו שהטבע אומר לי, המוח הזה, כן? אני צריך להיות, נגיד, קבעתי איתך פגישה בשעה 2, אני בא מהבית, אני יודע שהמרחק הוא כזה וכזה, אז אני יוצא חצי שעה לפני הזמן. כי זה הניסיון שלי. עכשיו, אני גם יודע שמפעם לפעם יהיה איזו תקלה בדרך, פקק, מעץ, עניינים, לא יודע מה, תאונה, ואז אני אחרי רבע שעה. אני יודע את זה. אבל ככה אני עובד בלי לחשוב. אלא אם הפגישה איתך היא כל כך חשובה, שאני אומר, אני אקח ספייר, יצא וישב אחרי זה חצי שעה וחכה לך. אני צריך להפעיל את הלוגיקה הנכונה, המדעית, שהומצאה במאה ה-17, גם על המודיעין.
זה ממש טריוויאלי. כל זה איפה היה רשום? בפנקס, הייתי הולך עם פנקס ורושם את כל הדברים בפנקס, רשום בפנקס, עד לאירוע שסיפרתי עליו, שיואל בן פורת חשב שאולי זמיר ואלי זעירא הסתירו מוועדת אגרנט את הסיפור, חשב שלא בצדק, טעה. למה? כי הוא העלה את השערה הזאת בחדר שישבנו שם, בגלילות, 5 אנשים, לקח שבוע עד שזה השמועה הגיעה לאוזני זמיר. שיואל בן פורת, שעושה עכשיו את התחקיר, חושב שככה, וזמיר מיד כתב מכתב מנוסח על ידי עורך דין, תביעת דיבה, להזמין את יואל למשפט, ועד שזה כתב את המכתב, ועד שזה הגיע, בינתיים מצאנו שהוא צודק, ויואל התנצל, ואמר, לא, אנחנו רק בדקנו לראות שזה לא נכון, ומצאנו גם את ההוכחות שזה נכון, וזה סתם היה רק בדיקה, והתנצל, ולא היה משפט ולא כלום. אבל מה? באו המשאיות ולקחו את כל החומר. גם של המוסד בהתחלה וגם של אמן אחרי זה, ונקטע המבצע, התחקיר המאוחר הזה באיבו. עכשיו אני נשארתי עם הפנקס, פתאום אמרו לי, רגע, אתה לא יכול, זאת אומרת, חשבתי שאתה תהיה עוד שנה, אבל אנחנו מקדמים אותך לאלוף משנה, אתה צריך לחזור עכשיו, לאחד מהתפקידים שהיו רשומים במגילה הזאת שמפקד בני פלד עשה לי, אז חזרתי עם הניירות, ומה יצא מזה? זה עכשיו אצלי בראש, אף אחד בעולם לא זה, אז מכיוון שעשיתי בזמן האוניברסיטה, עשיתי את התחקיר הזה בזמן האוניברסיטה, אז התחלתי לכתוב מאמרים תיאורטיים, בלי דוגמאות, אסור, זה ביטחון שדה, כן? התחלתי לכתוב על איך מפיקים לקחים מנתונים שעומדים לנגד עיניך, ובסוף פרסמתי את זה בספר. כתבתי את זה בספר, הספר הזה, הדיאלוגים על מדע ומודיעין, כן, שבו יש 3 אנשים שמדברים ביניהם, כתוב בסגנון הדיאלוגים של אפלטון, יש שם קצין בכיר שהיה במודיעין, בא להתייעץ עם פרופסור לפילוסופיה, איך מפיקים לקחים מנתונים, וזה בבית של הפרופסור, ושם המארחת זה אשתו הפסיכולוגית, והיא מפעם לפעם מתערבת ונותנת תובנות פסיכולוגיות לעניין הזה. אני דרך אגב עשיתי אותו דבר בזמן שכתבתי את הספר, הלכתי לדבר, ושכתבתי את המאמרים, הלכתי לדבר עם אנשים בעלי שם בפסיכולוגיה, למשל, היה, זיכרונו לברכה, פרופסור טברסקי באוניברסיטה העברית, יחד עם פרופסור כהנמן באוניברסיטה העברית, כתבו מאמרים בפסיכולוגיה על המוח האנושי, איך הוא מתנהג בתנאי ודאות. שהוא לא יודע משהו, מתברר שהוא ממציא. הוא לא אוהב את האי ודאות, והוא ממציא, והבן אדם משוכנע שהוא ממציא. אז נסעתי לאוניברסיטה העברית להיפגש, הרבה דברים למדתי מטברסקי בדבר הזה, בינתיים הוא מת, הם הסבו את התובנות שלהם לגבי התנהגות בתנאי ודאות לכלכלה, וטברסקי שהיה מוביל מבין שניהם מת, כהנמן קיבל את פרס נובל לכלכלה, שם המודל הזה אומץ, ואני מזכיר אותו גם בספר כאן, והספר הוא בעצם, בלי שאני כותב את זה במפורש, על מלחמת יום כיפור ועל הכישלון המודיעיני ביום כיפור, עם הצעה מאוד ברורה להחליף את הלוגיקה הרגילה, שהיא מסתמכת על הניסיון, בלוגיקה שמעלה השערות ומנסה להפריך אותן, לא לאמת את מה שאני חושב. אם אני אומר לך, תגיד, למה אתה חושב שזה תרגיל? אז אתה תגיד לי, כי כתוב במברגים, תרגיל 41, תחקיר 41, המצרים כבר כמה שנים עושים את זה, אנחנו מכירים את ראש הענף אחראי על התרגילים, כל מיני, הכל זה הניסיון שלך, אתה יודע, כן? ואתה לא אומר, רגע, בוא נראה, אולי יש איזו השערה אחרת, שאותה אי אפשר להפריך, הרי לתרגילים יש הפרחה עם הידיעות האלה שהזכרתי לך,
שלא זכו לפרסום, אבל הן היו קיימות. מפעם לפעם שצץ מישהו ואמר זה מלחמה. אז כתבתי את הספר הזה, ואחר כך שהשתחררתי, הוצאתי לו גרסה, זה הספר. איציק, לפי מה שאתה מספר, נראה לי שהתחום של המודיעין ומה שהוטל עליך לחקור את הנסיבות ואת הידיעות, מעניין אותך לא פחות מאשר תחום המדעים המדויקים והמתמטיקה והפיזיקה. נכון, במיוחד בגלל שהתגלה לי שהלוגיקה שצריכה להיות במודיעין, לא זאת שאנשי המודיעין משתמשים בה עד עצם היום הזה. כן? הלוגיקה הזאת היא בעצם משותפת ללוגיקה של הפיזיקה שהיא הומצאה במאה ה-17, שיחסית תחשוב, ההומו ספיאנס קיים 300,000 שנה, 117 זה לפני 300 שנה, 300,000 שנה פחות 300 לא הייתה ידועה לאנושות, כן? הייתה, שזאת הלוגיקה בעצם. יתרה מכך, אתה זוכר את כל התחלת הסיפור שלנו, סיפרתי על הילדות ועל ההתחלה שלי בחיל האוויר, עם זה שלא מצא חן בעיניי, מה שאומרים על ה-SS6, שחשבתי שזה אחרת, דבר לי זה אותה לוגיקה. אני לא ידעתי אז שאני מדבר במונחים לוגיים, היום אני יודע להגדיר את זה עם הפרחות ועם השערות, כן? כי למדתי את זה בתוך הפילוסופיה של המדע. אלא, אבל ככה חשבתי, מלידה או מחינוך, כן, נגיד, משהו כזה. ככה חשבתי, כן? אמרו משהו, אני העליתי ספק, אולי זה אחרת, אולי יכול להיות הסבר אחר, כדור הארץ מסתובב סביב הציר שלו ולא סביב השמש, נגיד, אבל במקרה של ה-SS6, אולי טיל לטווח כזה ולא לכזה, וכל מיני כאלה וזה, ולאט לאט מצאתי אז, אני מדבר לך על הסיפור שסיפרתי בפעמים הקודמות, מצאתי הוכחות שמפריחות את התזות של האמריקאים, של המודיעין האמריקאי לגבי התכונות של ה-SS6. אז זה נפל, נשאר שלי, כן? זו אותה לוגיקה. פתאום גיליתי שזה הכל אותו סוג של דבר, של איך צריך להתייחס נכון להוצאת מסקנות ממה שאתה יודע בתנאי ודאות. אם לא היה ודאות, שכח מכל מה שאמרתי, הכל ברור. כן? אם יש לי 2 ועוד 2, זה שווה 4, זהו. לא יכול להיות 5, לא יכול להיות 3. אבל פה אין שום ודאות. כן? אבל אם אני עכשיו עושה משהו מהחיים, אי ודאות זה אותה לוגיקה בדיוק. לכן גם, באופן טבעי, כששאלו אותי, הייתי בלימודים, מה התפקיד הבא שאתה רוצה? אחרי שעשיתי בלימודים, עשיתי הסבה דרך אגב, ועזבתי את הפיזיקה, והתחלתי בפילוסופיה, בגלל הפילוסופיה של המדע, בדיוק מהסיבה הזאת. אז שאלו אותי, מה אתה רוצה? אז אמרתי, עכשיו אני רוצה להיות רב"ח מחקר של מודיעין חיל אוויר, כי כבר הייתי בפזם של לקבל אלוף משנה, ואז יום אחד צלצלו אליי ואמרו לי, אנחנו צריכים אותך עכשיו, אתה חותך את הלימודים באמצע, כי יש תפקיד, לא מה שאתה רצית, זה יהיה בתפקיד הבא, הבטחה, אבל אתה תהיה מה שקוראים רמ"ח-עם, ראש מחלקת אמצעים מיוחדים, שמטעמים של ביטחון שדה אני לא יכול להגיד מה המחלקה הזאת עושה. אני אגיד בגדול היה אז בחיל האוויר 2 מחלקות מקבילות של אמל"ח, אחד אמל"ח הרגיל, האמצעי לוחמה הרגילים, ואחד המיוחדים, והמיוחדים זה משהו מסווג שאי אפשר להגיד עליו כלום, אז הייתי איזה 3 שנים מ-83 בערך עד 86 או 7, אני לא זוכר, משהו כזה, הייתי רמ"ח-עם, ראש מחלקת אמצעים מיוחדים, אני לא אגיד על התקופה הזאת כלום, ואחר כך נעשיתי ב-87 או משהו כזה, נעשיתי רמ"ח מחקר של מודיעין חיל אוויר, עד כולל מלחמת המפרץ הראשונה, שבה היה לי פעם ראשונה הזדמנות בחיים, את הלוגיקה הזאת שאני הבנתי שככה צריך לעשות הערכת מודיעין ולא כמו שכולם עושים, להפעיל מחלקה שלמה, כל מחלקת מחקר של חיל אוויר, להכריח אותה לעבוד בלוגיקה הזאת.
אז אני אספר על זה אולי עכשיו. אני אגיד דרך אגב, אפרופו הימים האלה, שאותה הלוגיקה שדיברתי עליה, של איך צריך לעשות הערכת מודיעין, שבהתחלה, דרך אגב, אחרי התחקיר של הספרים שאני פרסמתי, ואחרי שדיברו על זה הרבה באמן, ואחרי הכישרון של יום כיפור, זכתה להקשבה רבה בגופי המודיעין של מדינת ישראל, גם באמן, גם בשב"כ, בקורס הבין שירותי, כל כזה קורס החל מהקורס הבין שירותי, שזה הבכיר ביותר שיש במודיעין, וכלה בקורסים לחיילים שעכשיו התגייסו ל-8200, היו מזמינים אותי להרצות על הלוגיקה של המודיעין. זכתה להקשבה רבה ולאפס תוצאות, חוץ ממה שהיה תחת פיקודי האישי, לאפס תוצאות, כי היא לא טבעית. המוח שלנו לא בנוי ככה, לא סתם אין הרבה פיזיקאים בעולם, כן? תחשוב כמה אנשים יש בעולם, כמה מהם פיזיקאים, זה כלום. זה לוגיקה לא טבעית, אבל היא זכתה להקשבה. הדבר, אני יכול להגיד, הכי מעניין שקרה לי עם הדבר הזה, אני ב-89, בהיותי רמ"ח מחקר מודיעין אוויר, כתבתי מאמר בעיתונות, באחד מהפעמים שעוד פעם אני עושה סיבוב באוניברסיטה, איבדתי את זה והוצאתי אותו ב-89, כתבתי מאמר, מה הלוגיקה, באנגלית, בז'ורנל מקצועי לענייני מודיעין, מה הלוגיקה של המודיעין, של הערכת מודיעין, The philosophy and logic of intelligence estimate, זה השם של הזה, וכמו כל מאמר, בהתחלה הוא מקבל מיליוני ציטוטים, הוא נכנס לסילבוסים של כל מיני קורסים למודיעין בעולם, לאט לאט, 89 עד היום, זה עוד מעט 40 שנה, לאט לאט נעלה, ופתאום, מלפני שנתיים בערך, שנתיים וחצי, טרח, יש לי שירות כזה בטלפון, שכל פעם שמישהו מצטט, זה פרופסורים יש להם כזה שירות, מישהו מצטט מאמר שלך, אז אתה מקבל הודעה, וסופרים לך את הציטוטים. אז פתאום, מחצי שנה בערך אחרי השביעי באוקטובר, פתאום אני מתחיל לקבל תדירות הולכת וגוברת, היא הגיעה, לא תאמין, אבל יותר מאחד ביום. יותר מציטוט אחד ביום, אני מקבל כל יום, יותר מאחד, סך הכל צברתי עד עכשיו למאמר הזה, יותר מ-1500 ציטוטים, עוד לא עברו 1500 יום. מאז פרוץ השביעי באוקטובר, כן? מהמלחמה. זה אומר לך גם שהעולם כולו פתאום חוזר עוד פעם לעסוק בשאלה, כן? איך המודיעין הישראלי, עכשיו אני מדבר איתך על השביעי לאוקטובר בכלל, לא לזה, איך המודיעין בישראלי טעות גסה כזאת, בקשר להערכה שהחמאס כן יעשה מבצע כזה או לא יעשה מבצע כזה, במיוחד שמתפרסם כל הזמן, מה ידעו? ירדו על התוכנית מ-2014, התוכנית המקורית שהתבססה על מנהרות, ואחר כך כשהם הסבו את זה לחדירה מעל הקרקע, אז ידעו על זה גם שנתיים לפני 2003, אוקטובר 23. ואיך ידעתם את כל זה, ובסוף לא העליתם כוננות באוגדה, כן? הכל זה אותו עניין. אתה סומך על הניסיון שלך, על האבולוציה שאמרתי לך עכשיו, סיפרתי לך עם אריה, שהאבולוציה דאגה לזה שהמוח שלנו יהיה דפוק בדבר הזה, יש גם אבולוציה חברתית. כן, תאר לך שאתה עכשיו ממנה קצינים במודיעין פיקוד דרום. כן? כל פעם יש איזה אירוע שעושה מערכת מצב, רגע, אולי הפעם הם כן מתכוונים לבצע את התוכנית שאנחנו מכירים, שהיא בידינו, ושהם מתאמנים עליה ומפרסמים לפעמים חלק מהאימונים בטלוויזיה שלהם. זה מה שהיה עם לפני אוקטובר 23. אז יש, כל הסיפורים כולנו שמענו, התצפיתניות, היא אומרת, זה אומרת, יש איזה חשש, עושים דיון. בדיון הזה חלק מהאנשים אומר, כן, צריך להביא בחשבון שזה, הפעם הם יבצעו את התוכנית. חלק מהאנשים אומר, לא, הם מדברים, אלה יודעים רק לדבר, זה לא באמת זה, ואין להם אינטרס וכל מיני כאלה. ובסוף מה קרה?
כמעט תמיד צדקו אלה שהיו קול. עכשיו, אתה צריך לקדם אנשים לתפקיד הבא, מסרן לרב סרן, מרב סרן לסגן אלוף, אתה צריך לקדם, את מי תקדם? את אלה שטעו או את אלה שצדקו? תשובה ברורה. התשובה היא ברורה, ואז יש לך אבולוציה חברתית. הגנים, אתה אוכל את הגנים של הצודקים מצד הקידום, כאילו מה שמקביל לאבולוציה הביולוגית. אתה מקדם את אלה שצדקו, אלה שהיו קול, שלא זה, ולכן אתה משמיד במו ידיך, אם פה ושם יש בני אדם שחושבים כמו שצריך, נכון, מבחינת הלוגיקה שתיארתי עכשיו, אתה לא מקדם אותם, אתה מקדם את האחרים. ואחרי זה אתה מתפלא שמגיעים להפתעות כאלה. אז אנחנו נחזור לעניין שלנו. גמרתי את זה, נעשיתי רמ"ח מחקר מודיעין אוויר, ואני אתן לך רק דוגמה אחת, היו כאלה עשרות של איך מפיקים מסקנות מנתוני מודיעין, שעכשיו שאני רמ"ח מחקר, כן? ולפני עוד מלחמת המפרץ, והדוגמה הזאת היא מאוד פשוטה. יום אחד, השנה היא בערך 88, אל תתפוס אותי בשנה, יום אחד הסורים מתחילים להתאמן בחיל האוויר הסורי, בהפצצה, בשיטה שלא ידועה בעולם. אין שום חיל אוויר בעולם, לא אנחנו ולא בהונולולו, שמתאמנים בשיטה הזאת. מה? יש לך מטרה. מטרה, יש כל מיני דרכים להגיע אליה ולהפציץ אותה. אחד עושה ככה, אחד עושה ככה, יש כל מיני דרכים. בדרך כלל, להוציא מעט מאוד חילות אוויר בעולם, שאנחנו אולי הראשונים שבהם, אתה לא יכול עם גיחה אחת, פצצה אחת, להשמיד מטרה. אתה צריך לזרוק מספיק פצצות שהסטטיסטיקה עובדת, שתיפגע המטרה, במיוחד אם המטרה זה מטרה צבאית כמו טנק או זה שהיא מוגנת, ואתה צריך שהפצצה תפגע ממש בטנק, בשביל שהוא זה, ולא מספיק 5 מטר מהטנק, בשביל שהוא יושמד. אז מה עושים? עושים כמה מטוסים. אומרים, לא רק אחד, נשלח, כמו שסיפרתי את הסיפור על ארצב 19 ב-82. איך אני עם כמה מטוסים טס? הסורים התחילו להתאמן בהפצצה של שמיניות. זאת אומרת, 8 מטוסים במטווח. אני לא יודע את מי הם הולכים להפציץ, אני לא יודע זה, אבל זה תפקידנו, מודיעין אוויר, הוא עוקב אחרי פעילות חיל האוויר הסורי, ואנחנו רואים שכל 8 טסים נמוך, מתרוממים ביחד, מתכופפים ביחד, פונים למטרה ומפציצים ביחד. עכשיו, השמינייה, היום כבר אין שמינייה אירובטית בחיל האוויר, פעם היה, כי זה יותר מדי, כי כשאתה טס בשמינייה ביחד, אתה כל הזמן צריך להיזהר, שאף אחד לא יתקע בך. כן, אתה לא זה, איך עושה את זה למשל כל חיל אוויר אחר נורמלי בעולם? הוא אומר, השמינייה, אני מחלק אותה ל4 זוגות. יבוא זוג יפציץ, יבוא זוג אחריו קצת, תשים זוג אחרי זוג, או במקסימום רביעייה, זה יותר מזה אי אפשר, ואחרי זה עוד זוג ועוד זוג, כן, ואז, אבל מה? הראשון בא זורק את הפצצות, הפצצות פוגעות, או לא פוגעות, או פוגעות ליד המטרה, יוצא המון עשן. השני בא, הוא רואה את העשן, הוא צריך לכוון, אז זה לא טוב. אז אני צריך לפתוח בין הזוגות האלה, צריך לפתוח נגיד איזה 2 דקות, כדי שהעשן יתפזר. שזה אני יכול, עוד 2 זוגות קרוב אני יכול לעשות, אבל ברביעייה השנייה אני צריך לפתוח איזה 2 דקות. אז אם אני צריך הרבה מטוסים, התקיפה תימשך הרבה זמן. אם אני רוצה לעשות משהו בהפתעה, אז אני לא יכול, הראשון יפתיע, אבל אחרי שיעברו עוד הרבה דקות עד האחרונים, והאחרונים ייפגעו. אז איך מצמצמים את הזמנים האלה? אז אמרנו אולי, למה שהתאמנו בשמינייה? זה נורא קשה. הם גם לא פגעו במטרה. זאת אומרת, אנחנו עקבנו אחרי פגיעות שלהם במטווח, וראינו שהם מפספסים במאות מטרים. כי זה קשה, הם כל הזמן צריכים להיזהר בתוך המבנה. למה שיעשו כזה דבר לא הגיוני? אז בבקשה, זה בעיה לא שגרתית, וזה יושבת מחלקת מחקר מודיעין אוויר, שזה תפקידה, היא אחראית על מחקר חיל האוויר הסורי, לחשוב מה הסורים, למה הם עושים את זה, ועכשיו זה דבר נורא חשוב למה, כי מתברר לנו
עושים כמעט רק את זה. כל האימונים באוויר קרקע, בחיל האוויר הסורי, הוסבו לאימון בשמיניות. גמרו באיזה חודשיים את כל תקציב האימונים לאוויר קרקע השנתי של חיל האוויר הסורי. ומפעם לפעם הנשיא אסד, אסד האבא, מצלצל למפקד חיל האוויר הסורי, עלי מלחבג'י, ואומר לו, נו, יש כבר שמינייה שהגיעה לרמה המבוקשת? הוא לא אומר מה הרמה המבוקשת, אבל אם הנשיא אסד מצלצל למפקד חיל האוויר, אז זה לא איזה סתם גחמה של איזה מפקד שזזו לו הברגים בראש. ולא מצאתם לזה שום סימוכין אצל הסובייטים? כלומר, הם לא העתיקו את זה משום? אין, לא, בעולם אין כזה. לא שלא מצאנו, אין. בדקנו, יש מישהו, זה אין. אבל הם מתייחסים לזה ברצינות, אוקיי? אז עכשיו עושים דיון הערכה שגרתי. אני ראש הדיון. ואחד אומר, אני חושב שזה ככה. והשני אומר, אני חושב שזה בגלל ככה. והשלישי אומר ככה וזה וזה. עד לאותו יום, יום שישי אחד, שאסד מצלצל לעלי מלחבג'י, למפקד חיל האוויר הסורי, ואומר לו, תגיד, יש כבר זה? והוא אומר לו, כן, יש שמינייה, אפשר להמשיך. יש לנו כבר שמינייה שהגיעה לרמה שהיא יודעת לבצע את המשימה. אתה לא יודע מה המשימה, ואתה לא יודע מה זה. טוב, זה יכול להיות, נגיד, שהם חושבים לבוא, לחדור את ההגנה האווירית הישראלית, להפציץ את הכור בדימונה. נכון? משהו בומבסטי כזה, אם אתה משקיע את כל השנה בחודשיים. אז זה כבר אי אפשר להגיד, אוקיי, שבת, בוא נדבר על זה ביום ראשון, זה לא עובד, הדבר הזה. אז לא יוצאים מהחדר, אני אומר, אני מכנס את כל מחלקת מחקר מודיעין אוויר, אנחנו לא יוצאים מפה מהאולם, עד שאנחנו לא מגבשים את דעתנו, למה הם עושים את זה? מה הם רוצים להשיג? אז כאן אחד אומר, הם רוצים להפציץ את הכור בדימונה. ככה את הדוגמה הכי פשוטה. או נגיד מטרה אסטרטגית, ייחודית, חשובה, כי זה רק שמינייה אחת, זה לא כל חיל האוויר עכשיו יבוא. מטרה אסטרטגית חשובה נורא בישראל. קופץ אחד שני, ואומר, מי אמר שזה בישראל? אנחנו ציינו תמיד על ראש הגנב בוער הכובע, אם הסורים עושים משהו זה נגדנו. אבל באותו זמן מתנהלת מלחמת עיראק-איראן, שאני מזכיר לך, האיראנים והסורים, יש ביניהם הסכמות, היו מטוסים איראנים שהפציצו בעיראק, ומסיבות כאלה ואחרות לא יכלו לחזור לאיראן, נחתו בסוריה. כן? אז יש שם אולי משהו בין האיראנים לעיראקים, בין הסורים לעיראקים. אז אולי בכלל זה שייך לסיפור מעיראק, לא אלינו. היה עימות מטוסים טורקים, חצו בטעות את קו הגבול בין סוריה לטורקיה, והיה עימות אווירי ונפל מטוס, אני כבר לא זוכר אם נפל מטוס סורי או נפל מטוס טורקי, אחד מהם מפיל לשני, בטעות. זה חציה בטעות, אז זה אותו, לא היה שם מלחמה ולא כלום, אז אולי בכלל זה שייך, אולי הם רוצים לעשות איזה פעולת גומלין בטורקיה. אולי, מי אמר אנחנו, כן? אז כבר יש לך לא השערה אחת, אלא איזה 4. לאט לאט, אמרתי, אנחנו לא יוצאים מהחדר עד שלא רושמים על הלוח את כל ההשערות שעולות פה בראש של האנשים. 32 השערות אלינו. חלקם זה כאלה, כמו שאמרתי עכשיו, כל אחד היא כפולה למעשה. כשאומרים שהולכים לעשות את זה, אז או משהו קונקרטי, או להכין תוכנית מגירה למקרה ש. כן? אז כל אחד היא כפולה. אחר כך בא אחד ואומר, לכל אופציה נתנו שם, כדי שבדיון אפשר, אתה לא צריך כל פעם יותר מההתחלה מה זה, נתנו שם. אז היה לנו למשל גיוס כספים. מה? היה מגיע כל שנה או שנתיים הסולטן קבוס מהמפרציות שם, היה מגיע לסוריה, היו עושים לו הצגת אש, ובסוף הוא היה מתרצה, ומכניס את היד לגלימה, ונותן איזה צ'ק של איזה $1 מיליארד לסוריה כזה, תמיכה למען המטרה הקדושה להילחם ביהודים. וכל מיני כאלה. אז זה, קראנו לזה גיוס כספים. יום האישה,
אולי זה בכלל חגיגה, אסד גם היה פעם מפקד חיל אוויר. אולי הם החליטו לחגוג איזה יובל משהו למשהו, ולעשות משהו בומבסי שאף אחד לא ראה, רוצים להרשים את כל הקהל, אז כן, יבנו במות ויושיבו אותם ויראו כמו שאנחנו לפעמים עושים, במסדרי כנפיים. אז זה קראנו יום האישה, חג האישה קראנו לזה. עלו השערות שונות ומשונות. אמל"ח חדש, אולי יש להם איזה אמל"ח שאותו, הוא בשביל שהוא יהיה אפקטיבי, צריך 8 מטוסים ביחד, כי זה זורק חלק, ההוא חלק או משהו כזה, ולא בזה. כל מיני השערות שעלו, וכל אחד שהעלה את השערה, הוא הסביר למה, כן? אמל"ח חדש, הנה, אני אגיד לכם למה אני חושב ככה. הנה, לפני חודשיים בלבד, בדיוק איזה שבועיים לפני שהתחילו הזה, היה יורתה, שיחה בין מפקד חיל האוויר הסורי, שהוא מבקר בפקיסטן, והוא אומר לאנשים בסוריה, תשמעו, ראיתי כאן משהו מדהים, פטיש הוא קרא לזה. ראיתי פה משהו מדהים, פטיש שאנחנו מוכרחים לעשות כמוהו, אני אחזור, אני אסביר לכם, אנחנו נתחיל לעשות גם את זה. הנה, הפקיסטנים נותנים להם משהו, למי יודע מה. זה, כל אחד היה לו רעיונות מה, עכשיו אני אמרתי להם, תקשיבו, לא מעניין אותי בכלל, כל העדויות, למה אתם חושבים שהגעתם להשערה הזאת ולא השערה אחרת? כלום לא מעניין אותי. מעניין אותי, אתם רואים עכשיו את כל 30 האלה רשומות על הלוח? אני רוצה לשמוע אם מישהו יכול להגיד לי למה משהו שהוא יודע שמאפשר למחוק את השערה מספר 1. או מאפשר למחוק את השערה מספר 2. או בזה אנחנו נמחוק ונראה ממה שישאר מה אנחנו עושים עם זה. זה הלוגיקה שאני בזה. מחקנו כמה מתוך ה-32? הרוב. 32. מחקנו את כולם. זאת אומרת, אני אתן לך רגע דוגמה, כל האפשרויות הלא קונקרטיות. למשל, אמל"ח חדש, זה אפשרות לא קונקרטית. זה לא אומר, אמל"ח חדש זה לא משהו שעכשיו נעשה בשבוע הבא. כן, שבוע הבא זה איזה מבצע שנתקוף את הכור, נעשה את זה, כי אתה רואה לחץ של הזה, לראות שיש שמינייה שמוכנה. הרי תבוא בעוד שנתיים, אין לך בטייסת, אין בכלל אותו איוש. מתחלפים האנשים בזה, איזה שמינייה? תמצא את האם שלפני שנתיים הגיעו לרמה והם יעשו את הזה, יתרה מכך. מפעם לפעם היה איזה טייס לא מגיע לטייסת. אחד הסתבך, תפסו אותו, המוחברת, שמו אותו במעצר, הוא השתכר באיזה בר בדמשק. אז הוא לא יגיע לטייסת. עכשיו בואו נגיד מספר, סתם אני אומר, 3 בשמינייה, כל טייסת עשתה את זה, כל טייסת קרב עשתה את זה, כל יום פעמיים. הוא מספר 3, אז לא הביאו מישהו אחר מהטייסת שישב במקומו כמספר 3. השמינייה הזאת לא תעשה באותו יום. זאת אומרת, מדברים על משהו, בוא נשיג יכולת, נעשה אותה. אז כל הדברים הלא קונקרטיים, תח, תמפים. הלאה, עשו את האימון הזה, כן, כל יום, כל טייסת פעמיים אמרתי לך, פעם אחת עם פצצות במטווח, בח'אן אבו שמאת, ופעם אחת בלי פצצות, יבש, מעל ברח לי השם, פעמיים, פעם אחת התאמנו עם פצצות במטווח בח'אן אבו שמאת, זורקים ממש פצצות, פעם שנייה על יבש, מעל לטקיה, מעל עיר החוף הסורית, חוף הים התיכון הסורית לטקיה. מה הם עושים שם? למה על יבש? כן? אז זה ידענו, כי כל מה שנוגע למה הם עשו, עקבנו נורא מקרוב, ידענו את כל הפרטי פרטים. למה? לא הצלחנו לדעת, כולל לא זה, שאלנו את כל המקורות שלנו, כלום לא הצלחנו לדעת. עכשיו, הם יודעים באותו זמן שאנחנו עולים עליהם. הם יודעים שאנחנו עוקבים אחרי התנועות שלהם בשמיים, זה הכל שקוף. אבל הם יוצאים מתוך הנחה שאנחנו רואים את זה ומנסים להבין. אבל אנחנו לא יודעים למה, אבל אנחנו לא יודעים, כן, להבין. שאתה רואה, מישהו עכשיו מתאמן באיזה טכניקה חדשה, זה לא אומר לך למה, מה הם רוצים לעשות עם הטכניקה הזו. אבל אמרנו למשל, חג האישה,
אפשר למחוק. למה? איפה יעשו את חג האישה? יעשו את זה בלטקיה, או יעשו את זה במטווח באבו שמן, כן? אבל לא יקחו את האנשים פעמיים לראות פעם. אז זה לא מתאים, כן? מה שהם עושים גם שם בלטקיה, זה צריך להתאים לדבר הזה. מחקנו, ישראל. למה, איך אתה מוחק את האפשרות שהם באים לתקוף את הכור בקרקור בדימונה? אז כי אמרנו לעצמנו, רגע, נגיד שזה מה שהם מתכננים, אז מה יהיה למחרת התקיפה של הכור בדימונה? זה מדובר על חיל האוויר הישראלי. הוא יבוא ויקסח את סוריה מלמעלה עד למטה, נכון? לא יעלה על הדעת שהסורים לא יתכוננו ליום של אחרי, בלי קשר למה שהם עושים כאן. הם צריכים לבדוק, למשל, שההגנה האווירית שלהם עובדת. עכשיו, ההגנה האווירית בסוריה היא תחת פיקודו של אותו מפקד חיל האוויר. אותו מפקד יודע שהוא ביום שבת, סתם אני אומר, הוא הולך להפציץ את הכור, ולא בודק את המוכנות של ההגנה האווירית ומתקן איפה שצריך, שהוא המפקד של האג"ם, של הסולותי לקרקע האוויר. לא יכול להיות, כן? אתה יכול למחוק גם את זה. הטורקים יש להם עוד פחות חוש הומור מאיתנו. מה יהיה יום אחרי שהם יתקפו את איסטנבול? כן? הטורקים לא... עוד פחות יצחקו מהעניין הזה. וכך אתה מוחק את הכל. לא מוחק כי זה לא נראה לך, אלא כי יש עובדות מוצקות שאתה יודע שלא מסתדרות עם ההשערה הזאת. מחקת, נשאר כלום. נשאר כלום, אני אומר להם, חבר'ה, מה זה אומר? לוגית, זה הכל פה לוגיקה. לוגית זה אומר שהאפשרות שהם הולכים לעשות אותה, היא אחרת, היא לא אחת מה-32 האלה. יש משהו שלא כתוב על הלוח, ואנחנו לא יודעים מהו. אז בבקשה, אז קופץ אחד ואומר, אני סרן, נווט, שמשרת בלמדן, זיכרונו לברכה, הוא נהרג אחרי זה בתאונת פנטום, קופץ ואומר, יש לי איזה רעיון שגם מסביר עוד כל מיני דברים שלא שמנו אליהם, שאנחנו יודעים על הדבר הזה, שעד עכשיו לא היה להם הסבר. אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, הם הולכים לכבוש את לבנון. עכשיו, לכבוש את לבנון אין רקע, אין סכסוך, אין איזה הכרזות מדיניות, אין רקע, אין שום רקע, ההפך. כשהלכנו עם זה אחרי זה לחטיבת המחקר בימן, אז אומרים לנו, האלה שאחראים על המחקר המדיני, שההפך, יש עכשיו הצהרות של חיבוקים בין שרי החוץ, וככה, מה פתאום? זאת אומרת, אני אגיד לכם ככה, תראו. א', לבנון, זה המדינה היחידה פה בכל העולם, שהם הולכים לתקוף לה איזה משהו ייחודי, לא צריך להכין אחרי זה את שאר הצבא הסורי למתקפה הנגדית. כי זה רק לבנון ככה, או קפריסין. אבל קפריסין היא לא בסיפור שלנו. אז זה מתאים. ב', אני עכשיו מבין גם מה הם עושים מעל התקיע. למה? מה המטרה? אין בלבנון כור. מה שמיניה כזאת יכולה לעשות בסוריה, בלבנון? יש קזינו בביירות. מה? יש קזינו בביירות. כן, מה? קזינו בביירות, אבל בשביל זה אנחנו נראה. מה באמת יכולה? אם הם הולכים לכבוש את לבנון, מאוד יכול להיות שהמטרה הראשונה מאוד חשובה להם, זה במכת הפתיחה לחסל את נשיא לבנון. איפה גר נשיא לבנון? הוא גר בביירות. יש להם, כמו אצלנו הכרמל בחיפה יורד לים כזה, שם יש הר כזה שיורד לים, זה נקרא בעבדה, עליו יש הארמון של נשיא בזה, והם, מה שהם רוצים לפתוח את המלחמה הזאת, בחיסול הנשיא און. גם היום יש און, אבל זה און אחר. כן? הנשיא און של אז, מרשל און, בחיסולו. לכן, הם גם צריכים להתאמן על שפת הים. אני אומר, למה? אז הוא אומר לי, תראה, איך השיטת התקיפה הסורית זה, איך הם תוקפים? יש לך מטרה? תשים בגובה 100 מטר עד שעוברים מעליה. עוברים מעליה, מושכים, מתהפכים פה, ועכשיו באים מהצד השני, תוקפים אותה וחוזרים לסוריה. אוקיי? כשאתה עושה את זה ביבשה, בזה, אתה עובר מעליה, עולה, מושך, אתה פה מתהפך,
אתה רואה את המטרה עכשיו פה למעלה בקוקפיט, אתה כל הזמן זוכר איך אני מגיע אליה בחזרה, כי אתה רואה, שם יש הר, שם יש זה, נכון? עכשיו, אם זה על שפת הים, אני עושה את כל זה מעל הדגים, איך אני מוצא חזרת המטרה? אני צריך להתאמן על הדבר הזה. יש הארמון של אסד, יושב על שפת הים לטקיה, אז אני חושב שבגלל זה אנחנו רואים אותם כל יום, מתאמנים גם ביבש מעל לטקיה. ולאט לאט ככה פתאום נעשה לנו כל הדברים שלא ידענו להסביר, שהם עושים ככה וככה וככה, פתאום הכל לזה מתאים. אין לזה רקע, אין לזה ידיעה אחת, אבל מה? זה מתאים. עכשיו, עד שאנחנו מגיעים למסקנה הזאת, זה יוצא יום שישי, 7-8 בערב. יוצא 7-8 בערב, עבדך נאמן כותב מיד לקט מיידי כזה לראש אמ"ן, מברק כזה, שאומר להערכת מודיעין אוויר, הסורים מתכוונים לכבוש את לבנון באופן מיידי, כי זה כבר יש שמיניה אחת שיודעת לעשות, כן? וזה יתחיל בתקיפה של הארמון של נשיא לבנון בעבדה, ומאחריו יבואו הדיוויזיות שיושבות בבקה, וזה כל מה שסיפרנו מקודם, פנימה לתוך לבנון. הוא מקבל את הדבר הזה, למחרת לא יודע, 6 בבוקר, משהו כזה, דיון אצל ראש אמ"ן בבוקר, אמנון ליפקין שחק, דיון אצל ראש אמ"ן בבוקר, והוא אומר, טוב, קיבלנו זה מחיל אוויר, מודיעין חיל אוויר, שזה וזה, בבקשה, תראה את הנתונים. זה ככה דיון שגרתי. אתה מקבל איזה משהו, אז מי שכתב זה שיסביר את הנתונים. אני אומר לו, אין אף ידיעה אחת שאומרת שזה מה שהם הולכים לעשות. אז מה אתה באמצע הלילה שולח לנו מברקים שמפחידים את כל העולם? אני אומר לו, אבל בוא אני אסביר לך, וחזרתי על כל מה שעכשיו אמרתי לך, כן, כל התיאורים, למה אין אף ידיעה אחת, אבל זאת ההשערה היחידה שעלתה על דעתנו, ואני אמרתי פה בחדר, השתתפו שם כולם, כן? אם מישהו יש לו השערה אחרת, בבקשה שיגיד. לא מצאנו שום השערה שאפשר להגיד, שהיא מתאימה לכל מה שאנחנו יודעים. כולן מופרכות על ידי משהו מזה שאנחנו יודעים, או משהו אחר שאנחנו יודעים. אז הוא בן אדם אינטליגנטי, הבין את הדבר הזה, לקח את הנייר שלנו, הוסיף עליו בכתב ידו, שזה גם הערכתו, ושלח את זה מיידית לשר הביטחון יצחק רבין, וזה יום שבת, אנחנו ב8 בבוקר או 9 בבוקר, מי זה אנחנו? זה הרמטכ"ל, מפקד חיל אוויר, ראש אמ"ן, רח"ט מחקר, ואני, זה, אולי עוד אחד היה שם שאני כבר לא זוכר, בבית ברמת אביב, אצל רבין, שר ביטחון. עכשיו רבין שמע מראש אמ"ן שיש סיכוי שזה, אז הוא לא התעניין כמעט בשאלה, לא תיארנו לו את כל הלוגיקה בזה, מספיק שראש אמ"ן שם את משקלו אחרי האפשרות הזאת, ונתן הוראה מרגע זה, זאת אומרת זה היה מהבוקר של יום שבת, מרגע זה רבייה של מטוסי חיל האוויר, מעל ביירות, בגובה, מעל גובה שיראו אותה מסוריה. זאת אומרת שידעו שיש רבייה, כי הם רצו, למה הם רצו רק שמיניה אחת? למה הם לא שלחו הרבה שמיניות? כי כל פעם שהם ניסו לצלם את ביירות, הסורים, אנחנו הזנקנו מטוסים מישראל, ומנענו, הם היו צריכים לחזור בדרך, לא הצליחו אף פעם להגיע. אז הם אמרו לעצמם, נעשה הטעיה, ככה הם גם עשו, נעשה איזה הטעיה לישראל מעל רמת הגולן, ונרוויח כמה שניות, ובכמה שניות האלה נצליח פעם אחת להגיע לביירות, אז את מרב הכוח שצריך, את 8 מטוסים האלה נכניס בפעם הזאת. גם זה היה חלק מההסבר של הזה. ולמשך חודשים העמדנו רביעיות כל הזמן רצף, כל שעות האור, כי בלילה אף אחד אז לא ידע לטוס, העמדנו אותו מעל ביירות בגובה,
ולקח כמה ימים עד שפקודת המבצע של הסורים הגיעה לידינו. מתברר שהם תכננו לעשות את התקיפה כבר ביום שבת. זאת אומרת, אם היינו מאחרים בכמה שעות, יכול להיות שזה היה סיפור יפה, אבל הם כבר היו עושים את זה. ואנחנו כבר מהבוקר של יום שבת עשינו העמדנו את המטוסים האלה בגובה, אז הם חיכו שאנחנו נלך, ואחרי שראו שזה כמה חודשים ירדו מזה, ובשנת 89, סוף 89, כמה חודשים, חודשיים, משהו כזה, לפני פרוץ מלחמת עיראק-איראן, עוד פעם שמיניות. הסורים מתאמנים עוד פעם עם שמיניות, עכשיו זה כבר, לא עשינו על זה את כל המחקר העצום הזה שאמרת, כי היה לנו גם את הפקודת מבצע כבר ביד, זה אחר. והוצאנו התראה דומה, הפעם, במקרה, זה קרה עוד פעם בשישי שבת, בזה, עוד פעם דיון בבית של שר הביטחון, הפעם זה ארנס, בשבת בבית, ארנס מדבר בטלפון עם ראש הממשלה שמיר, ואומר ששמיר החליט שלא נתערב בתקיפה. למה? כי עכשיו אנחנו בעיצומן של ההכנות האמריקאיות לתקוף את סדאם חוסיין, מלחמת המפרץ הידועה הראשונה, ונורא חשוב לאמריקאים בכוח עם מי הם תקפו? הם תקפו עם הקואליציה, עם המערב, עם מדינות נאטו, וגם עם דיוויזיה מצרית ועם דיוויזיה סורית. נורא חשוב לארצות הברית שהערבים גם השתתפו במלחמה נגד סדאם חוסיין, שזה לא ייראה כאילו המערב האשכנזי בא ותוקף את המזרח התיכון, ואם אנחנו עכשיו יתפתח עימות בינינו ובין סוריה על רקע הדבר הזה, כי יכול להיות מזה קרב אוויר או משהו, זה מחוץ למשחק, לא עושים, שיעשו מה שהם רוצים, באו, תקפו את המרשל און בזה, לא פגעו, כי השמינייה הזאת זה באמת לא אנושי לתקוף כמו שהם תקפו עם השמינייה הזאת, לא פגעו בארמון, הפצצה הכי קרובה פגעה 80 מטר מהארמון, הוא עם הפיג'מה בבוקר רץ במורד הרחוב לשגרירות הצרפתית, קיבל מקלט מדיני, גלה לפריז, ויום אחד הייתי במסעדה בפריז כמה שנים אחרי זה, ראיתי אותו אוכל צדפות, לא, זה שני שולחנות ממני, כמובן לא ניגשתי ולא זה, וזה סוף הסיפור הזה. אבל זו דוגמה נהדרת ללוגיקה עם אותם הנתונים הכל. לוגיקה אחרת, מגיע למסקנות שלא היית מגיע אליהם בחיים. כן? איך היית מגיע למסקנה כזאת? אין אף ידיעה, אף רמז, אף זה. כי כשאתה עובד בלוגיקה הזאת, אתה מחפש הסברים לכל מיני דברים, אתה מחפש דברים אחרים שככה לא היית מעלה על דעתך לחפש. ובזה הסתיים הסיפור של תפקידי כרמ"ח מחקר, והשלב הבא הוא מחזיר אותי לצד הפיתוח והמלח, נדבר עליו אחר כך. איציק, אני רוצה להודות לך על הדברים עד כאן, וניפגש במפגש הבא, שיהיה המפגש הרביעי שלנו.